שלום חברים וחברות, לי קוראים גרשון מושקוביץ. הסיור היום יעסוק בסיור רעיוני סוציולוגי לחברה החרדית. היסטוריה, כל אחד יכול לפתוח ויקיפדיה, לא צריך אותי. ברעיונות לא תמיד זה כתוב, כי לפעמים זה דברים שעוברים מפה לאוזן. לפעמים זה כל כך פשוט ואף אחד לא כותב את זה. סוציולוגי גם, כי יש הרבה, נתחיל עם שאלה אחת, האם יש קהילה חרדית? ובהמשך נפתח את זה, נהוג להגיד שיש קהילה חרדית, ואני חושב שקהילה חרדית זה כמו להגיד הקהילה הלהט"בית, אין קהילה חרדית, יש זרם חרדי, יש מגזר חרדי, יש קהל צרכנים חרדי אולי, אבל קהילה אחת חרדית אין, מהסיבה הפשוטה של 90% מהקהילות החרדיות אני בכלל לא נכנס אליהן. אז 90% אולי זה מוגזם, 70%, אז אין באמת קהילה חרדית. אוקיי, אז לי קוראים גרשון מושקוביץ, אני תושב ירושלים. אני עוסק בקידום תרבות במגזר החרדי. לארגון שלנו קוראים תרבוס. אחרי שקראתי את תרבוס התברר לי שהיה ארגון ציוני כזה כבר בפולין, לא ידעתי. המטרה שלי היא לקדם תרבות חרדית. אני חושב שזה נצרך לקדם תרבות חרדית משיקולים של קידום אישי, קידום חברתי וסובלנות. אבל גם יש דיון בעצם בחברה החרדית איך אפשר לצאת מהמצב של השקיעה שלנו. נניח פעם שאלתי מדוע, איך זה יכול להיות שזה 90 שנה אין זוכה פרס נובל אחד חרדי. יש אולי כמה אורתודוקסים, חרדי אין. יש איזו שקיעה אצלנו, השקיעה היא בשיתוף פעולה עם המדינה, כי המדינה לא אוכפת את הסטטוס קוו של קידום חינוך בחברה החרדית, חינוך לחיים, לא רק חינוך לגאולה. ואת המחיר אנחנו משלמים. אבל לא נורא, אני חושב שכל חברה היא לגיטימית, והתפקיד שלנו הוא להסתדר פשוט יותר קשה, ואנחנו משלמים את המחיר. אז בתרבות שאני מקדם, אני מקדם תרבות מותאמת לחרדים או תרבות שחרדים יצרו. איפה לדוגמה אני עושה את השילוב האידיאלי בין השניים? זה כשאני עושה ערב שירה חרדי חילוני, אני אחרי שזה ארגון בשם פנגולין, אני מגיע ופונה אליו ואומר לו, בוא נעשה ביחד ערב שירה משותף. אוקיי, הם מביאים את ה-15, עשינו את זה בקורונה, אז הם הביאו את 10 אנשים שלהם, אנחנו הבאנו את 10 אנשים שלנו, היה מותר רק 20 בשטח פתוח. והיה לנו בעצם תרבות מותאמת לחרדים, זה מהצד החילוני, ומהצד החרדי היה יצירה שמתכתבת עם בית המדרש, מתכתבת עם מושגים תנ"כיים וכדומה. עשינו גם מלא הרצאות ועשינו גם סיורים, כולל... מה שערו? שוב פעם? שוררו, הקריאו שירים. במקרה גם שרו שירים, אבל את השירים אני לא מספיק זוכר. שרו גם שירים חרדים וגם חילונים, אבל הערב היה ערב שירה. לא שירה בציבור, אלא ערב הקראת שירה. את צודקת בשאלה שלך, סליחה. זה גברים? זה היה במקרה הזה, גם גברים, גם נשים. אבל שמרו מרחק של 2 מטר, אז כל אחד יש לו עזרת נשים לעצמו. עשינו גם סיור להיכרות עם התרבות הערבית של 8 מפגשים, 4 שיעורים של ערבית בסיסית. יש כאלה שבזכות זה המשיכו הלאה. כמה שיעורים על איסלאם ותרבות ערבית. ויש שיעור אחד, סיור בעיר עתיקה, עם מדי שבק, אוקיי? אז אני לא אומר שזה הכי, לא יודע, זה אולי תטביע, אולי מוחברת, זה לא משהו הכי טוב, אבל הוא מכיר יותר טוב מהרבה האנשים האחרים שגרים שם את המנטליות, כי הוא עבד בזה. הסיור שלנו מתחיל פה, מכיוון שבעצם עד לקורונה, עיקר הכותרות על החברה החרדית היו הפגנות החרדים. בהפגנות החרדים נולד מושג חדש שאנשים לא מכירים בשם הפלג הירושלמי. או הפלג, הפגנות הפלג. עכשיו, כשמו כן הוא לא מייצג את כלל המגזר, הוא מיעוט צערורי במגזר, אבל הוא הפגין בגלל לשכת הגיוס של שם אני מצביע. בעצם היה מתווה גיוס, המתווה גיוס קרס בעקבות שיקולים פוליטיים ומשפטיים. ואז הגיעו למתווה חדש, במתווה החדש הצבא החליט שהוא מנסה לשכנע בחורי ישיבות להתגייס, דבר שלא היה מקום המדינה. כשאני הלכתי להגיש דיחוי כשהייתי צעיר, פשוט הייתי הולך, מגיש דיחוי, הכל היה בסדר. לצאת לחול הייתה לי בעיה, היום זה כבר יותר קל. אבל לא היו צריכים להגיד לי, אולי תעשה צבא שם, אולי תרשמה איזה שם תוכנית לחרדים וכדומה. השכנוע הצבאי שהם רואים בזה מיסיון, הוא דבר חדש, וכתוצאה מכך הם אמרו, אנחנו לא הולכים יותר להגיש דיחוי, גם במחיר של להיות עריקים. עכשיו, שבאו ולקחו להם מספר עריקים, הם החליטו, אם אין אנחנו לא יכולים לחיות, גם אתם לא תחיו, אנחנו נפגין. אז יש להם הפגנות לא אלימות, זה לא, הם אלימים בתוך החברה החרדית, אבל לא מחוץ לחברה החרדית. ההפגנות שלהם היו חסימות כבישים, במקומות מרכזיים שהציבור יסבול. עכשיו, יש כאלה שאומרים, זה זוועה, כי הרי זה פוגע במדינה, פוגע באזרחים של המדינה, לא רק במדינה, לא רק בסמלי שלטון,
ויש שראו בזה משהו מובן, אם חוטפים את הילדים שלהם לצבא, מה אמורים לעשות פה? בשביל להבין את הפלג הזה, צריך להבין איך החרדיות התפתחה. אז יש לנו את הנרטיב הידוע, יש את הרפורמה, כשהרפורמה, מה שנקרא מחדשים, לפני מי שמציאו את המילה רפורמה, ונניח בתקופת מנדלסון מתחילה התעוררות או שינוי, התאמות יהודית, ומאוד מאוד מאוד מהר תוך כדי נוצרה הבחנה בין קהילות של אלה שמשמרים את ה... משמרים מאוד חזק את המסורות הקיימות, בין אלה שקצת פחות משמרים ורואים את התוצרות, את התוצרים. אנשים אלה בסוף הרבה התנצרו, הרבה התחלנו, ובעצם לא הצליחו לשלב בין מודרנה מחשבתית לדת. פשוט לא הצליחו. אם מצלמים אותך, לא ישמרו אף מילה מניסיוני. אני יותר קרוב, יש לו מסנן רעשים. יש לו נק. זה בסדר? זה ייכנס. כל עוד שאני... אז נחכה שנייה. לא, לא, הסאונד עליו. כן, אפשר לחכות שנייה. היה לנו כזה בזמן שאנחנו צילמנו, ופתאום הבנו שזה חמקים. כן, כן. וגם גרשון, אם אני הייתי מצטלמת, לא הייתי אוהבת את החגורה הזאת, פתאום בתמונה. זה? לא, את הטיק שלך. אוי ואי. זה פשוט מניסיון. אוקיי, יש... ואם כבר אנחנו על הדברים האלה, אתה נורא מתנדנד, אני יודע שזה דבר של חרדים, להתנדנד, אבל... אוקיי, תודה שאתה אומר לי. Can carry it for me, please? Thank you. מישהו, אוקיי, שנזוז, שמישהו יזכיר לי לכתוב בוואטסאפ, מי שפספס ורוצה לבוא, עדיין יכול להספיק לבוא לתחנות אחרות, בסדר? אוקיי, להתחיל מחדש? לא, לא. אוקיי, בסדר. זה פשוט גם קרקע מאוד קופצנית פה, אז סליחה. אז איך הכל התחיל? לפני כ-300 שנה מתחילת מה שנקרא רפורמה ביהדות. מאוד מהר יש כאלה שמתנגדים לרפורמה ואומרים, סליחה, זה לא היהדות שלנו, אנחנו הולכים בדרך הישרה, מה שנקרא אורתודוקסיה. וזה ממשיך, אני צאצא של החתם סופר, שהוא נחשב אבי האורתודוקסיה או אבי החרדיות. הוא היה מאוד חזק מבחינה ציבורית, והוא גם ניסח סיסמאות כמו חדש אסור מהתורה. כמו צריך לסמוך על המסורת ולא לקדם דברים חדשים מהר. ובאמת הוא הצליח, דווקא באזור די גרמני של האימפריה האוסטרו-הונגרית, הוא מצליח לקדם קונטרה לאזורים גרמניים אחרים. אז הוא גדל בפרנקפורט, בערך בזמן של הרוטשילד, של מייסדי רוטשילד. מייסדי רוטשילד רובם נשארים, נהיים חילונים מאוד מהר, עוד בימי חייו. הוא והצאצאים שלו נשארים, נהיים יותר חרדים, נהיים יותר אדוקים, המילה חרדי עדיין לא הומצאה אז. אז זה האורתודוקסים. בתקופה ההיא האורתודוקסיות כוללת גם את מה שנקרא היום את תנועת המזרחי, דתיים לאומיים, אצלנו מכונים מזרוחניקים, היום דתלים, דתיים לאומיים, ואז באמת מתחתנים אחד עם השני, מסתדרים אחד עם השני, אוקיי, אז מותר לעבוד, מותר אולי אפילו גם לרכוש ידע, מותר אפילו להשתלב בחיים, אבל יש הרבה סימן שאלה כנגד הקדמה בעולם, הרבה סימן שאלה כנגד גויים, חילונים. בארץ נוצרו כבר מאוד מהר שני פלגים חרדיים, איפשהו בעידן של הקמת המדינה, הייתה מה שנקרא העדה החרדית, דוד רבא רבא שלי היה אחד המייסדים, היה הגאוות פה בירושלים, ומאוד מהר הוא מתפלג מאגודת ישראל, כי אגודת ישראל ציונית מדי לטעמו, על אף שהם יכחישו ויגידו שהם לא ציונים. ואז יש מושג את הפלג, יש כמובן, יש את הפלג, נקרא הפלג הליטאי, שהוא שונה מהעדה החרדית שהם נקראים פרושים, אלה שהם ליטאים שם. כל זה בעצם אני מדבר על ליטאים. במקביל גם לפני 300 שנה יש את התפצרות החסידות. החסידים הם היום מוזוהים כחרדים, בשעתו הם לא היו, הם היו גם, יכולים להיות גם חרדים, גם דתיים לאומיים. היו הרבה חסידים שתמכו בהקמת המדינה ותמכו בציונות. והחסידים יש להם, מגיעים גם מאזור אחר, הם מגיעים בעיקר מפולין או אוקראינה. היה להם יידיש אחרת, היה להם תרבות לבוש אחרת, ומנהגים שונים וגם הלכות שונות, ואפילו איזה 100 שנה לא התחתנו אחד עם השני כמעט, עד שעשו שלום. היה 100 שנה של מאבקים והלשנות. כשמגיעים לפה לארץ, אז אמרנו את הפילוג עם העדה החרדית. במשך אבל הרבה שנים, החברה הליטאית היא לא כזו מעורבת בפוליטיקה, והיא בעצם נותנת ההגמוניה לחסידות גור דרך אגודת ישראל, שזה המפלגה הגג. גם היום בישראל שיש אגודת ישראל ודגל התורה, דגל התורה שייכת לאגודת ישראל העולמית. זאת אומרת, זה לא, זה יותר מלחמת אחים ולא מלחמה מחוץ, זה לא מלחמה טוטלית.
לא מתחתנים אחד עם השני, אז לא ברור שאנחנו אותו עם, אולי אנחנו ודאי אתניות שונה, כי ממש לא מתחתנים אחד עם השני, אבל כן משתייכים לאגודת ישראל. ש"ס לא. אוקיי, אז נוצר מצב שיש מאבקי גיוס פעם בכמה שנים, המדינה בסוף מגיעה לפשרה עם החרדים, בן גוריון כבר מגיע, גיוס בנות המדינה התקפלה, בגיוס חרדים המדינה הגיעה לדיחוי, דיחוי זה לא קל. הרבה, בשעתו הרבה חרדים עשו צבא בגיוס מקוצר, היה לי רבנים שעשו צבא. אבל אחרי שהרב שך נפטר, הרב שך בעצם השאיר תלמידים שכונו אצלנו שכניקים. הרב שך הוא הרב המפורסם, מה שנקרא מנאום השפנים והחזירים, או שהוא שאל במה אתם יהודים על הקיבוצים שאוכלים שפנים ולא יודעים מה זה שמה ישראל. שאלה תורמות טובה מבחינת תרבותית, במה היהדות מתבטאת. התלמידים שלו ממשיכים ללכת עם הרב אלישיב. הרב אלישיב הוא רב שנפטר לפני כמה שנים. כשהרב אלישיב נפטר, מי שיורש את ההנהגה זה הרב שטיינמן. הרב שטיינמן הוא רב הרבה יותר מתון, נקרא לו בלרוסי נחמד, שאומר, אוקיי, אתה רוצה ללמוד מקצוע, תלמד מקצוע, אני אשתוק. מקסימום אני אתקוף אותך בפומבי. אם תשאל אותו אישית, הוא יגיד, אוקיי, שווה לך לעשות מקצוע. הוא גם, יש אומרים שהוא תמך בהתחלה ביוזמה של הנחל החרדי. זה מוביל לפילוג בידי רב אחר, הוא גר בבני ברק הרב שטיינמן הזה, ותלמידים של הרב שך הולכים לרב אוירבך שגר בירושלים. להלן הפלג הירושלמי. למה זה חשוב? כי מלא פעמים, או 90% הפעמים שמראים הפגנות הפלג הירושלמי, מראים חסיד צטמר, עם לבוש חליפה ארוכה, ואומרים, הוא פלג ירושלמי, תמונה אילוסטרציה, פלג ירושלמי. לא, הוא לא פלג ירושלמי, הוא או עדה חרדית או סטמר. אותו דבר הם מראים צ'למר, צ'למר זה כינוי למי שמגיע מירושלים, ירושלים, צ'למר, שלים, צ'למר. צ'למר זה כינוי למי שמגיע מירושלים, שהוא לפעמים חסיד, לפעמים הוא ליטאי בכלל, שלבוש בבגדים שלפני 200 שנה בסגנון עותמני חסידי. הוא לא מייצג את הפלג ירושלמי בדרך כלל. יש כאלה שכן, אבל הרוב לא. חשוב להבין את זה. זאת אומרת, התקשורת לא עושה את העבודה שלה, וחבל. כי גם הצ'למרים אלימים בהפגנות. הפלג ירושלמי לא אלים. הם בדרך כלל מקציבים להפגנה איזה שעתיים, ארבע שעות, ואז יש להם סיסמה, ויחזור לתלמודוי, חוזרים חזרה ללמוד תורה, לא להפגין. והם פשוט מתקפלים ללא אלימות. זאת אומרת, אין להם בעיה לשבת על הכביש וללכת מתחת לאוטובוס, אבל להרים יד הם לא עושים, זה לא השיטה שלהם. הם פחדים פשוט. הם יודעים שהם מיעוט. למה אני מביא את זה? כי זה לשכת גיוס בירושלים, ההפגנות מתחילות פה בדרך כלל בשעתו, ואז מאוד מהר הם הולכים פה לכניסה לעיר, אחרי זה הם מבינים שלא צריך לכניסה לעיר, מספיק ללכת לגשר המיתרים, עד כדי כך שהם כבר לא קוראים לזה גשר המיתרים, הם קוראים לזה כיכר התורה. בהמשך, כשנדבר על כיכר השבת, נבין שיש חשיבות ה-name claiming הזה של המקומות. אז זה מאוד חשוב להבין שיש את המאבק הזה בחברה. עכשיו, המאבק הזה הוא לא רק מאבק עם החברה שלהם, עם החברה החילונית, זה מאבק פנימי בתוך החברה החרדית. בפלג הירושלמי קשה להם למצוא שידוכים, כי הם נחשבים, לא מקשיבים לדעת רבותינו וגם סערוריים, וגם קשה להם למצוא עבודה במקומות מסוימים, וקשה להם להתקבל למוסדות. יש רשימות, אומרים, אוקיי, אם הוא אבא שלו מאמין בפלג הירושלמי, הוא לא מתאים לנו, אנחנו לא רוצים אותו. אז מה הפתרון שלהם? זה להפגין יותר. הם מפגינים, ואז דעת הקהל הישראלית עוינת למפגינים ולא מבדילים בין חרדי לחרדי. גם אני בעבודה בשעתו קיבלתי נזיפות, למה אתם מפגינים? ואני אומר, כאילו, מה אתה רוצה? אני לא הייתי שם, זה לא מעניין אותי. זה לא הפלג שלי, זה מונה 5% מהמגזר במקרה הטוב. ועדיין תוקפים אותי על זה. עכשיו, אני מספיק חזק, אבל אם הייתי בן 18, הייתי אומר, אם בן כך שונאים אותי, בוא נהיה פלג שאומר שבאמת שונאים אותנו ורוצים לגייס אותנו ובעצם להפוך אותנו לחילונים בכוח. אז הם בעצם רק מרוויחים מזה שהם מפגינים. הם מפגינים או דעת הקהל נגדם, או שיש אלימות משטרתית ברוטלית, ולפעמים ללא הבחנה, כי כאן זה אזור חרדי. אז יכול ללכת חרדי פה ולעבור, פתאום הוא מקבל בואש. הוא לא אשם שהוא בדרך לבקר את אמא שלו, והוא מקבל בואש בפנים, שזה הזרנוק המשטרתי הזה עם המים המסריחים. אוקיי? וכך בעצם גודלים, המדינה עוזרת לפאקשן הדתי הזה לגדול. וזה חבל שלא יודעים את הטקטיקה הזו. באמת, דיברנו מקודם בסמולטוק על אנרכיזם, היה לקרפוטקין, לקרפוטקין היה ספר קצר מאוד, לא יודע, 7 או 15 עמודים, תלוי באיזה עימוד. יש לו ספר בשם רוחות, מאמר בשם רוחות המהפכה. הוא אומר, צריכים להפגין, צריכים לפגוע בשוטר צערי, שוטר רוסי. הרוסים מגיבים בדיכוי יתר, ואז עוד אנשים נוקמים, ואז האחד גדיה הזה ממשיך הלאה והלאה.
עד שבסוף יש התקוממות, אוקיי? זה למדתי באוניברסיטה כדי להבין איך התקוממות מתפתחת. ונראה שזה קורה גם פה. אז עד כאן לסוגיה של הגיוס ובנושא של הפלג. אבל כן חשוב להבין שכלל החברה החרדית ברובה המובהק מתנגדת לגיוס כי מבינים שקשה לשמור על הדת בצבא. שיש, גם בצבא יש אווירה מתירנית. בצבא יש מפקד, מפקד הוא חילוני, דירקטורית האדון והעבד, הם לא מסבירים את זה ככה, אבל ככה אני מבין, יוצרת חיקוי שיתוק של המפקד, של החייל, החייל התלמיד של המפקד, וכך הוא בעצם מחכה אותו ונהיה קצת חילוני כמו. אז החברה החרדית מתנגדת לצבא. אבל אני תומך לכן באוטונומיה, כי אני מאמין שבאוטונומיה חרדית תגידו מצווה ללכת לצבא. אוקיי? אז אולי זה הפתרון. עוד אספקט של הצבא זה הכיבוש. חרדים... יש מצווה כזאת ללכת לצבא? בטח, בזמן דוד המלך היה מצווה. בזמן בר כוכבא היה מצווה. פשוט, היום אנחנו כל כך רגילים לחיות את המומנט, שאנחנו לא חולמים שבכלל היה פעם מצווה ללכת לצבא. בתורה יש הלכות מיוחדות, מתי ללכת לצבא ומתי לא, מאיזה גיל, מי פטור. נניח, מי שלא בנה בית, מי שלא התחתן, או מי שבאמצע לבנות בית, מי שהקים כרם, אבל לא חילל אותו. האם יש התייחסות אבל לאיזה צבא? כלומר, לצבא צבא דת או צבא המדינה? נגיע לזה, נגיע לזה. יש כאן שאלה מאוד מעמיקה. ברור שבאוטונומיה זה יהיה צבא חרדי, אז אפשר להגיד שזה מותר. צבא ציוני זה בעיה, כי המדינה הציונית היא מדינה חילונית, והחרדים מאמינים שצריכים להתנגד לחילוניות. נעמיק בשאלה הלאה. מה יקרה בצבא גוי? אני יודע שבשעתו בגרמניה קדם חרדים אורתודוקסים הלכו לצבא. כלומר, לא הייתה התנגדות, וגם באוסטרו-הונגריה. יותר היה התנגדות של צניעות, לא התנגדות אידיאולוגית. אז אני מאמין שפחות יתנגדו. כמובן שגם מי שהולך לצבא הוא פחות מונח בלימוד, ואז הסיכוי שהוא יוצא תלמיד חכם הוא נמוך יותר. אז זה בעניין של הגיוס והחברה החרדית. זאת אומרת, זה לא רק... שנייה אחת. לא רק שהגיוס יוצר בעיה שלנו המדינה, אלא יוצר בעיה פנים-מגזרית, שזה אנשים לא עומדים על זה. אני רוצה לדבר על הכיבוש ואחרי זה להמשיך לזה, או את רוצה הפוך? פשוט אני מפחד לשכוח את זה. לגבי הכיבוש, החברה החרדית מצד אחד מאמינה שאסור להתגרות באומות. רוב החרדים אומרים, בכלל לא רוצים להקים את המדינה, היינו רוצים להיות פה תחת שלטון ירדן או קורפוס ספרטום, שהיה מולד בירושלים פה שלטון בינלאומי, שלטון נוצרי בינלאומי לשלושת הדתות. בסוף זה לא קורה, אז כאן יש כמה אסכולות. יש אומרים שהמדינה היא גם סוג של התגרות באומות, ולכן צריך לשתוק במאבקים במדינה. ויש אומרים שהמדינה אוהבת אותנו, אז אפשר למתוח את הגבול, כי אנחנו יהודים. על אף שכן נהרגו כמה חרדים בהפגנות מקום המדינה עד היום, לא הרבה, או 2-3. להפגנות שבת בעיקר. אז לגבי כיבוש, המדינה, ודאי שהחרדים סמכו מאוד על השחרור של הכותל, סמכו מאוד על שחרור חבלי ארץ ישראל, כי ארץ ישראל היא של אלוהים, ואנחנו כביכול היום זה עם ישראל. מצד שני, הרבה חרדים לא ראו בעיה בחילופי שטחים, או שטחים תמורת שלום, כי אמרו פיקוח נפש דוחה הכל. אני יודע שאני עכשיו עושה את זה בצורה שטחית, אבל זה בעצם רוב הטיעונים. ולכן היום הכיבוש ביום-יום לא מטריד את החברה החרדית, הפוך, חלקים גדולים מהחברה החרדית חיים באזורי הכיבוש, שזה אומר, או מעבר לקו הירוק, זה לא כיבוש, גם בעיניי זה לא כיבוש, זה שטח שעל פי החוק הבינלאומי מותר לנו לחיות שם, אז לכן אין בעיה, זה קריית ספר, זה ביתר, זה עמנואל, אלה מקומות ענקיים של חרדים, עמנואל זה יותר קטן, זה עדיין גדול, יש עוד כל מיני יישובים דתיים לאומיים או חילונים בשטחים שמתחרדים, וגם אם מכלילים את ירושלים, אז היות שירושלים כולה היא מחוץ לקו הירוק, לא מדברים על זה, אבל ירושלים כולה היא מחוץ לקו הירוק, כי זה בקורפוס ספרטום, אולי 99% מירושלים מחוץ לקו הירוק, אולי יש שטחים חדשים שכבר מעבר, ממילא רוב החרדים כיום, שזה ירושלים, איך קוראים לזה, ירושלים ביתר, קריית ספר, שזה מודיעין עילית, ובנואל ועוד כמה מקומות שומתנים בעצם גרים בשטחים, רק עוד פעם, אמריקה כבר לא מכירה את זה כשטחים, האיחוד האירופי כן מכיר בזה כשטחים, זה מורכב. אבל הכיבוש לא מעניין אותנו, כל עוד שיש כאן ביטחון, זה בסדר, זול, זה חשוב, כי זה אומר שזה גם מאפשר לחברה החרדית להתפתח. יכול להיות שאם היה יותר יקר, הרבה חרדים בסוף לא היו גרים בשכונות חרדיות, אלא היו גרים בדרום. בדרום או בצפון, באזורים זולים, כדי לחסוך עלויות ולחתן ילדים, כי החברה החרדית מאמינה בלקנות דירה ולסדר את הילד לחיים. לשאלות. קודם הטריד אותי שאמרת שה... שנייה. אם כבר... דיברת על זה שאם חרדי מתגייס, הוא הופך להיות תחת המפקד שלו. האם יש גם משהו בהיררכיה הזאת שהוא לא מתאים?
או שהוא נתפס כלא מוצלח? אני חושב שההיררכיה כשלעצמה היא לא בעיה, זה פשוט היררכיה שהובילה לנשירה מהדת, וראו את זה מאוד מהר בצבאות בחו"ל, ראו את זה בצבאות בארץ. ראו את זה גם בשעתו כשהמדינה, עד היום בכל צבא יש אינדוקטרינציה, אז ההיררכיה משפיעה על אינדוקטרינציה, אבל ההיררכיה כשלעצמה אני לא חושב שזה בעיה. זאת אומרת, על אף שיש היררכיה בעבודה, וברור שאם יש בוס בעייתי שמטיף זה גם משפיע, כמו שאנחנו רואים שחברות ענק כמו גוגל ואמזון מצליחה להוביל לדת אזרחית של החברה שלהם בקלי קלות. יש מה שאני קורא לזה דת העבודה, ויש לפעמים לכל עבודה את הדת שלה, או את הווריאנט שלה, אז ברור שזה יכול לקרות, אבל הם לא התנגדו. אפשר להגיד שני דברים, עבודה זה חלק מהחיים יותר חשוב מצבא, צבא אפשר גם שכירי חרב, או אפשר להיות טרמפיסטים, ופשוט ההיררכיה היא לא הבעיה כל כך, זה יותר השילוב של החקיינות, וכשהולכים הביתה, אז אפשר, בסוף יום אפשר לשמור על אוטונומיה מחשבתית, כשנשארים בצבא שלוש שנים, או נשאר אפילו חודשיים, לא משנה, נון-סטופ זה הרבה יותר משפיע. ככה אני חושב. עוד שאלות? כלומר, יש פחות התנגדות להיות ג'ובניק? כיום הצבא, יש בעיה בחברה החרדית ככה. החברה החרדית מאמינה, מה שנקרא אצלנו לא פלוג, זה מערמית, לא מחלקים. מאמינים שאם עושים בכל דבר החרגה, הוראת שעה, כמו שעשו עם הקורונה, בסוף אף אחד לא מקפיד על כלום. צריך להתנגד ואימה, וככה יהיה בסדר. אז לכן גם ג'ובניק, עליו שזה הרבה פחות מסוכן, אז אומרים, מה פתאום? אסור להסכים לג'ובניקים, כי בסוף נסכים לדברים אחרים. אני רוצה לשאול. יש כאן עוד שאלה. דיברת על המונח אוטונומיה מחשבתית. באיזה הקשר תזכיר לי? אמרת עכשיו שכאילו החרדים... כן, נכון. זה כאילו זה לא מובן לי איך האוטונומיה מחשבתית מסתדרת עם פחד כל כך גדול מלהיות בסביבה שהיא טיפה מאתגרת. זה פשוט לא, כאילו אתה אומר, וזה נשמע לי דבר והיפוכו. אז קודם כל... זה דבר אחד, ודבר שני, מדובר באנשים בני 18 שגדלו בתוך המגזר שלהם מגיל אפס. מה, בגיל 18 הבן אדם לא בשל להתמודד עם פיתויי הסביבה? אוקיי, תודה. אם אני אשכח את השאלה השנייה, אז תזכירי לי. אוטונומיה מחשבתית, קודם כל כהמשגה, זה אוטונומיה מחשבתית דתית, לא בהכרח אוטונומיה מחשבתית אישית. דתית, וברור שיש איזו השפעה מסוימת. ובעצם השאלה השנייה מסבירה את המשבר. באוטונומיה האישית אומרת איך זה יכול להיות שבגיל 18 זה מתפרק, אבל בעצם את שואלת גם אחר כך, 18 שנים של חינוך חזק, איך זה משתנה. אז אנחנו כבר יודעים היום מסוציולוגיה שגיל הבגרות משתנה, והיום הנערות זה מגיל 10 עד גיל 30. גם במגזר החרדי? ברור. הרמב״ם אומר שאם בן אדם לא מוצא עיר טובה עם אנשים טובים, שיגור במדבר. זאת אומרת, בסופו של דבר אנחנו מודעים לכך בחברה החרדית שאנשים מושפעים ואימה. ג' שזה לא עניין של אידיאליזציה, זה עניין של מה קורה בשטח. בשטח זה ברור שמי שהולך לצבא פחות מקפיד מפעם, הוא מקבל נורמות חדשות, אז אוקיי, הוא עדיין יקפיד, אבל הבן שלו, הוא עדיין יקפיד על דברים בסיסיים, אבל הבן שלו כבר פחות יקפיד. במילה כשנאבקים על, נקרא לזה לדורות, ולא על משהו אישי, אז מבינים שאין ברירה, חייבים להיאבק, ויש הרבה לגיטימציה בזה. אני חושב שבלי זה לא היינו שורדים. Questions? שאלות? אוקיי. אני רוצה עוד שאלה. היא לא בהכרח קשורה נקודתית לזה. מה שאני שומעת זה מניעה של התבוללות. מחשבתית, כן. כן. עכשיו, אז אם ככה, כמה דורות אחורה הולכים עם עניין החתונה? עם מי מותר להתחתן? תלוי. יש את ה... יש בתורה איסורים כמו על ממזרים, פסולי חיתון, זה משהו אחד. מה עושים בהתנדבות במגזר שלנו? חסידי גור, לדוגמה, לא... מעדיפים להתחתן בתוך גור. הבעיה אחרת, שהרבה בנות מגור לא רוצות להתחתן עם גוראים, כי יש להם הגבלות אדירות בתחומי הנישואין, בתחומי הזוגיות, חיי אישות. כתוצאה מכך בעצם, אז עכשיו צריכים לעבוד על ידי אמצעי פיתוי, אבל למעשה שם אפשר לזלוג מהחסידות החוצה. כי בהתחלה יש הבחורה בורחת, אבל אז הבחור מגיע לגיל 24 והוא לא מוצא שידוך, אז יש לגיטימציה שהוא ימצא כל בחורה באשר היא, כמובן אשכנזייה וחסידית וכדומה, לא להגזים. אחרי זה בנוגע לחברה הליטאית, נקרא לזה כלל חרדית, זה ליטאים וספרדים, אז ליטאים מעדיפים שלא יהיה אפילו להורים בעלי תשובה, ויש כאלה שלא רוצים גם הורים חולניקים, אנחנו הורים חוצניקים, אתם הורים חולניקים, כי הורים יש שם נורמות אחרות. אוקיי, חרדים, משתלבים, לומדים תורה, אבל לא בתים לנו.
ספרדים פחות מקפידים על זה, וכן ייקחו יותר בעלי תשובה, כי אומרים, כולנו יהודים, כולנו שומרי תורה ומצוות, והפוך, במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. בחברה הליטאית, החוצניקית, החולניקית, שם גם פחות מקפידים על זה, אבל ברור שככל שהוא אדם יותר ישיבתי, להלן אצלנו ישיביש, אז הוא פחות ירצה מישהי שחזרה בתשובה, או אפילו בת של הורים שחזרו בתשובה. פשוט המחירים, זאת אומרת, רוב הנושרים בחברה החרדית, זה מבנים, ממשפחות של בעלי תשובה. רוב מוחלט. כתוצאה מכך גם נוצר מצב שאז רוב הנושרים זה ספרדים, או אשכנזים מצאצאי בעלי תשובה. אני מדבר על נושרים דתית, לא מדבר על מדתלשים או על משהו באמצע. זאת אומרת, אז גם עניין של, זה לא רק עניין של סטטוס, זה עניין של הצלחה. ויש לזה איזשהו הסבר כנראה של מסורת. אם יש לאחד יש לו קרובים חילונים, הוא יכול להגיד, בוא נהיה כמוהם. אחד שסבא חילוני אומר, סליחה, מי אני בכלל? אני חילוני חטוף בחברה החרדית או חרדי שמגלה את האור? לא יודע, זו שאלה קשה. אוקיי. ועדיין עניין קרבת המשפחה, הוא מהווה איזשהו, בהמון מקור, המון עדות, או לא משנה איך תקרא להם, יש עניין של כמה דורות אחורה אני מותר להתחתן. אצל האתיופים למשל זה 7 דורות. כן, האתיופים בחברה החרדית הם לא פקטור כמעט. הספרדים מקבלים אותם, אני לא למדתי בשום מוסד עם אתיופי. לא, אני לא מנסה... לא, אני בא להגיד, המנהג הזה של 7 דורות אחורה לא להתחתן, הוא לא מנהג יהודי. אבל יש איזשהו מרחב זמן, אתה יכול להתחתן עם בדודה שלך? בחברה החרדית אפשר להתחתן עם בדודה ואחיינית. זאת הייתה שלך. פחות נהוג, אבל כי בגלל שאנחנו מודעים לבעיות המדעיות, אבל אפשר. רק להדגיש, החברה הליטאית רואה באתיופים יהדות מוטלת בספק, וזה לא מוכר אצלם כמנהג יהודי. גם האתיופים מודעים בעצמם שהם רכשו מנהגים מהסביבה שלהם, כמו שאנחנו רכשנו מנהגים. אבל בתורה כתוב שמותר להתחתן עם בן דוד, בגמרא כתוב עם בדודה מפורשות, אסתר המלכה, לפי רוב המפרשים, הייתה אחיינית, או בדודה, כתוב בדוד, אבל לא משנה, יש שומעים שהיא אחיינית של מרדכי, ויפי חלק גדול מהמפרשים, התחתנה איתו לפני אחשוורוש. זאת אומרת, ביהדות זה מותר. אז אם האתיופים נוהגים שאסור, אז קודם כל, האתיופים לא קיבלו הרבה מהמנהגים שלנו, כי הם לא גרו פה. אוקיי? רק רוצה להסביר, האתיופים לגיטימיים, גם אנחנו לגיטימיים, אבל זה לא אותו סוג יהדות. נראה לי, נסכם פה, הגיוס הוא לא רק משפיע על היחס למדינה, כי היחס למדינה הוא יותר מהתנגדות הציונות, שנגיע לזה בהמשך, אלא גם הוא מוביל למאבק פנימי. עוד מאבק שיש בחברה החרדית זה השסע הדתי, ועל כך נדבר במבנה הזה. אנחנו נעשה את זה טיפה יותר קצר כי הזמן נגדנו, ואני רוצה לדבר על צורות מאבקים שונות בחברה החרדית בגזענות. עד כאן. אתה רוצה להסריק פומבי? בפועל, בחורה הכירה בינינו, אבל היא לא הכירה בינינו למטרות שידוך, ואני בעצם עשיתי את הצד. אז ככה, אני השטחן. שיהיה לכם בשעה טובה. אמן ואמן. אמן ואמן. איך הגעת למדרשת אדם? או. באמת לא אופייני, גם בפרט שאני ימני מתון. זה מרכז מאשר ימין, אבל בתרבות שלי אני ימני. זה מוכר, אנרכיסטים כמו מרקס לירנר, אנרכיסטים למתקדמים, ואני רואה את עצמי כאחד שכמעט ממש דומה לו. בפועל, אני לא רואה את עצמי שייך לאג'נדה הפוליטית של השמאל, אלא לאג'נדה התרבותית של השמאל. אני עורך תיאטרון, אני מארגן ערבי שירה. אבל אז לכן כשאני מודע לדברים שקורים עם ארגונים שמאלנים, אני לא מזלזל. אני אומר, מה אני יכול ללמוד מזה, או מה אנחנו יכולים לקדם ביחד? סוף כל סוף, האקטיביסטים בארץ, רובם בשמאל לא מתנחלים, לא אופן. כמובן שגם אקטיביסטים דתיים, אבל אני אומר, הרוב, גם המתנחלים בעצם משעקים את הזמן. מי הכי היום לאקטיביזם, וגם יש כמה מגזינים שאחד במחזור שלי אני אמין שאני היחיד. לא יהודי. אני ימני תרבותי, או אפילו לפני שאני ימני, אני יותר טראמפי. שכנראה בטראמפ משהו, אפילו לא מעניין אותי העממיות שלו. הקומן סנס שלו, ויש הרבה שורים בו חלה, ויכול להיות שהוא חלה. אבל הוא משדר משהו, והמשהו הזה
באתי לפנות אותו, קראתי מאמרים נגדו, ויום אחד אני פותח את היוטיוב, ואני אומר, בוא נגלה מי זה. ואני מגלה שהוא נחמד מאוד. כן. סגר, הנה פה, כתוב. סמינר בית יעקב, בנות אלי שבע, על זה אני הולך לדבר. אוקיי, הכביש פה הוא די שומם, אבל לכן לא צריכים לפחד מתאונות, אבל תבחרו מקום נוח. תסתכלו שנייה אחת במבנה הזה, סמינר בית יעקב, בנות בית אל... בית או בנות אלי שבע, אני לא רואה. נראה לי בנות אלי שבע. בית? בית אלי שבע? את יכולה להתנדב לבדוק? בנות אלי שבע. הבית נפלה, אני חושב. זה נוט, זה נוט, זה נון ובטף, נראה לי. לא משנה. תבחרו מקום נוח שלא להסתנבר. השמש פה. אולי נעמוד באמת ממול? מצוין, יאללה. כן, אבל הוא לא רוצה זיהום אור, זיהום אור מפריע לה. לא רוצה שיסתנבר. אכן בנות, נפלה בית. בדיוק, לא שראיתי את זה, אמרתי, זכור לי שקוראים את זה בנות אלי שבע והתפלאתי. אוקיי, אני אעמוד אולי בכיוון המצלמה, ככה זה ככה? טוב, אני בעצמי מסונבר קצת ואני רגיש. טוב, ככה אני לא מסונבר. בנות אלי שבע זה סמינר ספרדי, שרוב הבנות שמה אשכנזיות, המנהלת אשכנזית. למה זה ככה? בשעתו היה את המאבק במנואל על בית ספר בהנהלה חסידית נראה לי, שלא קיבל בנות ספרדיות. משתי סיבות כפולות, א', כי הם לא, הספרדיות לא חסידיות, וב', גם לא אשכנזיות. אבל בעצם יש כאן שאלה של מאבקי כוח, היררכיה ומיתוג. Made in אשכנז משום מה נתפס יותר טוב מ-Made in ספרד. לא יכול להסביר למה, אבל גם באירופה זה ככה, Made in דויטשלנד יותר טוב מ-Made in ספיין. זה עד היום נכון ככה, זה לא היה ככה פעם. ה-Made in ספרד פעם היה מותג אצילי, לא סתם אמרו סינטין, ספרדית האור. עשה מחטט הזה שהם מוסיפים לכל מיני שמות של ספרדיים. איכשהו, לפעמים דברים מתהפכים, הגלגל מתהפך ואז מחזירים חזרה. כשהחרדים הגיעו להסתפח בחברה האשכנזית, שזה גם בחברה האשכנזית הליטאית בעיקר, שזה גם משהו לא הוגן, כי לחסידים הם לא הולכים כי הם לא חסידים. ואז מגיעים כמות יותר גדולה של ספרדים לתוך חברה האשכנזית, וזה מאבד את הייחודיות שלה. זה לא, יש כאן שאלה של דמוקרטיה וניצול כספי ציבור, אבל אפשר להבין מדוע האשכנזים קשה להם עם זה, כי הם בעצם, זה לא רבע, זה לא חצי, הם הופכים למיעוט גדול, אשכנזים בעצמם. השכונה שלי, לדוגמה, הפכה להיות ספרדית, בינתיים זה עבר יפה. אבל יכול שלפני 40 שנה זה לא היה עובר יפה. התקדמנו. אז יש כאלה שדגלו בקידום הצדק ובהתנגדות לאפליה על ידי פנייה לערכאות. ויש כאלה שאמרו, לא צריך לפנות בשיטה הזו. נקים בית ספר, נקבל 51% בערך אשכנזיות, יהיה לנו מותג טוב, וככה נוכל לקבל 49% ספרדיות. זה ווין ווין לשני הצדדים. האשכנזים מרוויחים מימון, ובית ספר טוב, הספרדים מרוויחים כניסה. אוקיי? וזה עובד. יש מקומות שעשו משהו דומה שזה לא הצליח, הם מצאו את השיטה. וכנראה זה עובד הכי טוב, אחרת מה שנוצר זה שכל אחד חי לפלגים שלו, ש"ס יש להם את אל המעיין, לאגודת ישראל יש את בית יעקב, אוקיי? הוא מלא כתוב בית יעקב על שם שרה שניר, שהיא הקימה את זה באירופה, את המוסד הזה, רשת של מוסדות, אבל בפועל נוצר מצב שגם הבנים של חברי כנסת מש"ס לומדים, ובנות כמובן, במוסדות אשכנזיים. למה זה קורה? כי המיתוג האשכנזי יותר טוב. עכשיו, מישהו רצה להסביר לי משהו אתמול, רוצה להגיד לי שלדוגמה, האשכנזים ייכנסו לחובות בשביל מוסד טוב לילדים. האשכנזים ישלמו בפורי מתנה למורה, למורה, בשביל שהמורה, המורה יעניקו יחס יותר טוב לתלמיד. ועוד שספרדים פחות נהוג את השיטה הזו. כנראה כי האשכנזים יש להם טראומה מהחילון, מבינים שצריכים להתחנף למורה, למלמד, לרבה ולמורה. אצל הספרדים באו מתרבות אחרת. ששם היה פחות טראומה מהחילון, בית החילון קרה בטווח הרבה יותר מהיר, שלא היה אפשר להתנגד לו. אני לא אחד שמאמין במתינות הספרדית, כי אני רואה מה קורה בשטח. המתינות היא לא אמיתית, זה פשוט אסטרטגיה איך להתנהל.
בזמן מסוים. כשמגיע האליאנס מצרפת ושוטף בכסף ובטכנולוגיה ובידע את, את האזורים, מה שנקרא מזרחיים, עדות מזרח, אז כן, הם נכנעו מאוד מהר, מסיבה פשוטה, כל אחד שיראה מישהו שנוסע ברכב והוא נוסע על חמור, הוא יעריץ אותו, אין מה לעשות. אבל מה שאני בא להגיד כאן, שיש כאן שיטה מעניינת איך להילחם בגזענות, ואני חושב שצריכים לקדם את זה עוד, ויכול להיות שזה הסיסטם. אבל... אפשר לשאול, כן. לא, הדבר שני, הם לומדים באמת ביחד, או שאתה... פה כן, ביחד, ביחד. מעורבות, כן. והתכנים? מעורבים. הגמוניה אשכנזית. זאת אומרת, לומדים... זה גם בית יעקב, וגם... כי כל הסיסטם בנוי בפירמידה, והפירמידה הייתה אשכנזית. כשבאו לפה האשכנזים, הספרדים לא רצו לקבל אותם בהתחלה. היה מאבק על השחיטה אפילו, בירושלים. אם אשכנזי יכול לשחוט למוסלמי, האם זה נחשב חלל? שנים רבות הספרדים אמרו שהאשכנזי לא יהודי. הם שיקרו, הם לא התכוונו לזה ברצינות, זה עניין של כסף, זה מאבקים של עסקנים. ואני לא יודע מתי הגזענות הזו נוצרה, אבל כיום אם אני אפנה ואציע לחבר שלי בישיבה טובה שידוך, שכנה מדהימה, בלונדינית אפילו, ספרדיה הוא יעלב. אפילו מחלבית, שה-DNA של האשכנזי, שזה עוד אבסורד, חלבים עם אשכנזים כנראה, אולי אפילו יותר ממני, יותר יהודים אשכנזים ממני, אני אציע שידוך לחבר מישיבה יוקרתית, אם הוא אשכנזי הוא יעלב. זה עניין של מיתוג, אני לא יודע את מי להאשים פה, אבל ברור לי שעניינים משתנים. לי יש חברים, ואפילו אני בעצמי, שנפגשנו עם ספרדיות, חלק עשו את זה כי לא הפריע להם, חלק עשו את זה גם כי אמרו זה חשוב להתנסות בזה, כי אנחנו בני אדם ולא רוצים שיתייחסו אלינו בצורה הפוכה. אבל ברור שיש עוד הרבה מה להתקדם. שאלות? אתה דיברת על המושג חלל, כשר וזה. כן. והזכרת שם שפנים. כפי שאני יודע שביהדות אכילת שפנים זה אסור. אסור. יש חלק מהם, מהיהודים, שאוכל את זה? שפנים? יהודים? לא. לא, לא. רק לא דתיים. רק לא דתיים? כן, למה זה מאוד טעים? אני טעמתי את זה פעם, האמת הוא שטעים, מה נגיד לך? אבל שפן בר, מאוד טעים. וואלה, אני יודע שכתוב בגמרא שלא חייבים להגיד שזה מגעיל. אפשר להגיד, בא לי לאכול, אבל התורה אוסרת, אז זה בסדר. נמשיך לתחנה הבאה על תרבות בחברה החרדית. תרבות ואמנות. פה קרוב, שאנחנו... זה לקפל רגע. טוב, תשפי וונט. אני לא יודע מה יש פה, אולי זה טיול לים. אולי זה איזה סעה לאיזה קבר צדיקים, אז הולכים ביחד, אני לא יודע, יכול שהמתנס אפילו מארגן את זה. אוקיי. תסתכלו פה, תראו איך הרחוב נראה. פה טנק של גניזה, פה קופה, קופות צדקה, מרפסות שיוצאות החוצה כי זה מרפסת סוכה. מרפסת סוכה זה אומר שבונים עליה סוכה בסוכה? זהו, זה בדיוק. זה אומר שבהתחלה המבנה היה חילוני. אז המרפסות הראשונות זה מרפסת מתחת מרפסת. אוקיי. המרפסות שהוסיפו אחר כך מרפסות חרדיות. שאומרות סוכה, מה? סוכה. אסור לחסום, אסור לחסום את לא, זה. אם יש גג... אז זה לא כשר, לא כשר. לא צריך לפתוח אותו. כאן יש גג נפתח, כאן, נכון. יש, כאן יש גג נפתח כן, אוטומטי כן. עם איזה תריס, וכאן יש גג נפתח פרימיטיבי. זה משהו שחרדים מקפידים על זה, אם תראו, אפילו גם דתיים עכשיו התחילו להקפיד על זה. איפה שמרפסות מעל מרפסות זה אזור לחילונים. מרפסות לא מעל מרפסות, לא סימטרי כל כך, אלא כן עושים איזה שהוא אלכסון כזה, לחרדים דתיים. אני כן רוצה שתשימו לב גם לאסתטיקה. איך נראה אסתטיקה חרדית? חלודה, גינה לא מטופחת. חלודה במעקה של הבית. חרדים שהם חושבים שזה יפה, כאילו... לא, לא להגזים, לא להגזים, לא להגזים. פשוט לא חשוב להם. לא חשוב. לא, אם תיכנסי גם לחדר מדרגות זה מעניין, רק אין לנו זמן לזה. מה עוד אפשר לעשות? כביסה? מה אכפת לי להכליל? זה הרוב המוחץ, אני מוכן להתערב על זה, על כסף. זה רוב מוחץ, לרוב החרדים זה לא מעניין. אז נכון שאני מכליל, לכל כלל שעושה מן הכלל. אתה יודע שהייתי בביקור באודסה? כן. ושם הם מראים את הבתים שהיו בהם היהודים, והבתים שהיו בהם היהודים זה היו מרפסות, והסיפור מספר שבגלל המרפסות שם בנו גם את הבתים פה ליהודים,
שהיה פשוט, הבתים היו נורא קרובים אחד אל שני. נכון. זה אפשר שיח. נכון. בין המשפחות. אבל בפרנקפורט היה בנייה דומה, כי הרשויות נתנו ליהודים לגור בגטו, ולא נתנו להם לצאת לגבולות הגטו. הם צריכים לבנות למעלה, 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 עד שזה נהיה צמוד. זה הפך להיות כזה חומה, כזה מערה. הרבה גטאות יהודים זה היה ככה. ויכול להיות שאחרי שגם בנו שם, אז גם העבירו את זה הלאה לאוקראינה, ששם... תאמין שזה כאילו, ככה זה נראה היום בארץ. כן, אבל אני כבר לא יודע מה האמת, כי... בדיוק, זה לא חשוב, סיפור היה. אני אומר, סיפור יפה, אבל באתי להביא אנקדוטה יותר היסטורית. יאללה, תביא. על פרנקפורט, שאמרתי, במקומות ש... אז כבר בנו ככה. לדוגמה, כשאומרים על מאה שערים פה, אומרים שהסיבה שבנו בחומות כאלה, כדי שלא יבואו פורים, פורים בית לא חשובה פה במובן הקלאסי. זה לא בגלל העניין של כסף? אמרתי גם כסף. זה קשור, אבל יש הרבה אנשים עניים, כמו אמיש, שיודעים לעשות אסתטיקה יפה מאוד, זה לא סותר. מחנכים לתורה. כן, אבל עדיין אפשר לבנות יפה, זה לא סותר. תראי איך מתחת לבית פה נראה. זה. אז כל עכשיו ערב פסח, זה לא מדד. אני יודע שפעם היינו דומים לחברה הערבית, של לכלוך בחוץ ולא בפנים, והיום אנחנו... יש מקומות שהרחוב יותר נקי מבפנים. אנחנו השתפרנו לגמרי בלכלוך. את מכירה איזה משפחה אני מדבר? היום בהרבה מקומות הרחוב יותר נקי מבפנים, כי מי שיש לו משפחה ברוכת ילדים, הוא לא ילך לריב ילדים של הניקיון. זה לא אכפת לו, הוא פשוט רוצה שיאהבו אותו. כן. חיים בדמוקרטיה. אין מה לעשות, רוצים שילדים יאהבו, אז משלמים את המחיר. כן? אוקיי, אני מאמין לך, לא ידעתי. I might need your help. I might need your help. Ah, it's closed, it's closed. Okay, excellent. Many children are speaking English. בדיוק. כאן אני... אני חוזרת ללכלוך, אני לא הבנתי מה אמרת. אני רוצה לדבר על זה בסצנה, על תרבות, אמנות והיצרנים, זה ז'אבר הגיע. כן, כן, גם את זה. כן. אבל הנה, ראית אסתטיקה, מגיע מישהו, מתקרב אלייך. He doesn't know, it's not polite. He doesn't know, he's invading your space. He doesn't really care if it's corona, not corona. He's free, free-spirited. I know, so what? I wasn't like that as a kid. Okay, let's continue. He will come afterwards, Ophir. Kids that age, your parents are supposed to... Israelim. בסדר, זה בגיל כזה כן לגיטימי. בגיל, אני מדבר, הוא בגיל 6 כבר. טוב, צריכים למצוא לוקיישן. זה מבנה של חסידות סקווירה, סקוור. אוקיי? יש, יגידו, סקוור צריכים להגיד, הם אומרים סקווירה, לא יודע מה ההגיה האמיתית. מבנה מאוד יפה, מאוד מרשים, אני משוכח שגם בפנים הוא מאוד יפה, בחיים לא נכנסתי אליו. א', כי הוא לא קשור לקהילה שלי, אז אני בא להתפלל מנחה, אני ילד להתפלל למקום אחר. ב', אני גם לא יודע איך להסתכלו עליי בעוינות, אז אני מעדיף לא להיכנס. זה עונה על השאלה אם הקהילה החרדית היא זרם או קהילה. התשובה היא, סליחה גברת, נפל לך פה משהו, תהילים. זה זרם, זה לא קהילה. אני לא מתחתן איתם, אני לא קונה את האוכל שלהם בדרך כלל, ואני לא צורך מוצרים שלהם, אפילו הולך למקווה שלהם, כי אני לא גר פה. אין לי שום קשר אליהם. אז זה מראה שהקהילה החרדית היא זרם ולא קהילה. כלומר, מי שאומר לכם שהקהילה החרדית היא, שהחברה החרדית היא קהילה, הוא בא להפחיד אתכם, או שהוא בור. כי קהילה זה משהו מגובש, כמו שנגיד, הקהילה הערבית, אין כזה דבר. יש זרמים וארגונים של בודדים, קהילות קטנות, שאיפשהו חיות ביחד. זה גם יכול להסביר מה ההגמוניה של הליטאים. ההגמוניה שלהם שהיא קהילה גדולה, פחות פרטית, פחות מגובשת, אין אדמו"ר, אבל יותר משתפת פעולה אחד עם השני. אוקיי? אבל זה לא קהילה חרדית, זה זרם. ולכן צריך פחות לפחד קודם כל. בבית, אפשר עם חלק מהזרמים לשתף פעולה, אפשר איתה חלק לדבר, זה לא מקשה אחת. גם עכשיו שיש יש רשימה אחת, אין מפלגה אחת, יש כמה מפלגות חרדיות, וזה דוגמה. אני עוצר במקום הזה, ואני עוצר עכשיו. אוקיי. אתה כבר צילמת את המקלט, לא אומנות. המקלט צילמת. יופי. אני
אצלם גם את זה אחרי זה, אבל... אין בעיה. הגרפיטי שאנחנו... תגיד, אני אפשר להתחיל. הגרפיטי שאנחנו רואים עכשיו שייך בעצם למקלט לאמנות, שזה הוקם בידי מבנה של הרב, נראה לי, הרב ישראלי, הרב איקה ישראלי היה פה יושב. זה אומר שבעצם האמנות חודרת לחברה החרדית בסופו של דבר, לא דרך הדת, לא דרך ארונות קודש, אלא דרך החוזרים בתשובה. כלומר, מי זה, מי הוא החוזר בתשובה? אני חושב שהדרך הטובה להבין לך את החוזר בתשובה זה בשפה הקווירית. חוזר בתשובה הוא טרנס חילוני, כמו שהחוזר בשאלה הוא טרנס חרדי. זה מישהו שהוא ראש גשר ומעבר, כמו הטרנס סיבירי, כמו הטרנס קווקז, כמו שהיה רכבת למכה, נכון? טרנס זה מעבר, כמו טרנס גלובליזציה, איך אומרים את זה? לא כל כך אומרים את הביטוי הזה. כמו בגלובליזציה שזה טרנס לאומי, זהו, טרנס לאומי. אז יש אנשים שהם בעצם על התפר, הם בעלי תשובה, הם גם יותר נחמדים עלי פעמים, גם יותר קיצונים עלי פעמים, כי הם למדו להיות אידיאולוגים שאי אפשר להתפשר. אבל הם מביאים נורמות אחרות של אסתטיקה, של חינוך, של תרבות, של דמוקרטיה, והם משפיעים בתוך החברה החרדית. עוד ענף שמביא את הדברים האלה, ואולי אני בתוכו, ענף החולניקי, חוצניקי, באנו מחול עם נורמות של גויים מחול, ואנחנו מביאים את זה לארץ, ומוצאים איזושהי פשרה. אבל ברור שהחרדים החוצניקים ברובם יותר מודרניים בכמה דרכים. חלק יקפידו לאכול סכין ומזלג, חלק גם יקפידו על כיסאות יפים בבית, חלק גם יקפידו על חינוך פרטי לאנגלית בבית או על חשבון. הרבה יותר מודרניים, הרבה יותר באים במגע עם המערב. יש כאלה שלא מתביישים בזה, יש כאלה שמסתירים את זה, יש כאלה אומרים שאני ככה, הבנים שלי לא ככה. אבל ככה בעצם מייבים היום הרבה דברים לחברה החרדית. אז הדבר הזה גם מסביר את האמנות, כי יש בעיה עם האמנות. ללמד אותי אמנות בישיבה זה הוגדר כביטול תורה. עכשיו רגע, גם אם זה לא היה ביטול תורה, נניח אני בת, איזה אמנות ילמדו אותי? אמנות של חילונים? יש שם כפירה, נצרות, נשים בעירום, זה לא דבר טוב. עדיף ללמד קצת אסתטיקה של יופי, לקשט שער של מחברת לבנות בלבד ולגמור עניין, אוקיי? לעומת זאת, אז כאן מישהי דווקא דתית לאומית, אוהבת להגיד שהמקלט שלה מיועד לחרדים או שהיא בעצמה חרדית, אי אפשר על התפר בין חרדי לדתית לאומית, אמריקאית, הקימה את המקלט פה לאומנות, שבתחילה קוראים לו מקלט לאומנות הדתי, עכשיו קוראים לו מקלט לאומנות, כי היא רוצה שיותר חרדים ישתתפו שם, ואז היא פנתה לכל מיני אמני גרפיטי וביקשה מהם לעשות פה ייצוג שמתאים לרוח השכונה. אוקיי, אז יש לנו פה יהודה המכבי, נראה לי יש רחוב בשכונה בשם יהודה המכבי, כי זה שכונת מקור ברוך, יש פה שכונות של קנאים. איך קוראים לו? בר גיורא, שמעון בר גיורא זה מחורבן הבית, המרד הגדול, אבל יש גם פה שכונות של החשמונאים. יש רחובות של חשמונאים, אבל יש כאן גם מילה שפעם לא היינו רואים בחברה חרדית, כמו המילה אהבה. אבל לא טוב, בעלי תשובה יכולים לעשות מה שהם רוצים, משימו צבע כחול, וזה ישמע רוחני וקרוב להשם ובניחוח של צפת. איכשהו זה עובר מסך. אבל מבחינתנו הליטאים, אהבה פה זה משהו חילוני לחלוטין, זה לא קשור לאלוקים, לא ברור מה הם רוצים, אבל שיהיה זה לא חשוב. מה שיפה פה שרואים למטה עיתון, בשם המודיע. המודיע זה עיתון מפלגתי עד היום, כבר מעל 100 שנה, של אגודת ישראל. כאן יש להם איזה משרד, או היה להם פה משרד. סליחה, I apologize. למעשה בעצם זה מראה שהגיעו פה לדו-קיום. האמנים פה, ויש עוד גרפיטי בצד השני שנראה בהמשך, וכאן רואים, אגב, רואים פה את השמות של הרחובות, חשמונאים, אלעזר המכבי. אז שיש כאן יהודה המכבי מנורה, זה להתאים את הגרפיטי לרוח השכונה, כדי שהתושבים לא יתנגדו, שיתחברו לזה. יש גם ציציות. אבל יש כאן גם המודיע, וזה מחווה למשרד פה שיש פה למטה. שהיה כבר נראה לי משרד פעם של עיתון המודיע, ורצו כאילו להראות שאנחנו עובדים איתכם שיתוף פעולה, קחו ג'סטה, קחו אמנות שלכם, זה טוב לתרומות. לא יודע מה. אני משער, אני לא יודע, זה פרשנות שלי. אבל כן, מישהו רוצה לקרוא מה כתוב על השלט בחלודה. בכל. המהדי. משיח, בן דוד, ריוורד. Redeemed World, עולם משוחרר, עולם גאול. אוקיי? Redeemed World. עולם גאול, עולם משוחרר. אוקיי, אז תראו איך האמנות פה משתלמת ברחוב. למעשה, פעם העברתי סיור על אמנות במרחב החרדי, אני מכיר רק את האזור הזה, ועוד איזה רחוב בתוך שכונת הבוחרים, שזה מישהי שם, ברסלברית, הוא בעלת תשובה, פשוט עצבה את הרחוב מהתחלה ועד הסוף. אנחנו לא נגיע לשם היום כי אני מפחד, אבל זה נדיר וזה חבל. אבל כן, תראו, אני מפחד מאנשים שלא אוהבים מצלמות פה, שישברו את המצלמה.
ואנחנו נמשיך הלאה, כן, יש שאלות. דיברנו על ביטול תורה, דיברנו על השפעות מערביות או חילוניות באמנות, מה שמחליש את העניין הזה. אז אני כן אגיד משהו סמלי. מקלט לאומנות, שיש שם בתוך המקלט, גלריה לאומנות, זה עניין סמלי. סמלי של החברה שלנו שהאמן צריך איזה מקלט שיגן עליו מפני החברה, ובית כל אמן צריך מקלט בשביל שיוכל לכתוב. כל אמן, לא משנה באיזה חברה. נמשיך הלאה. עכשיו תוכל לקפל, נראה לי, בזה שאני שואל עליו, כי אנחנו נלך כמה דקות ברצף. אז בסדר, תן לי שנייה, אני רק אציין פה את ה... זה, איפה הוא רשום אהבה? לא ראיתי את זה. למעלה. למעלה, אתה צריך דווקא מיר אחורה. א', אוקיי, בגדול. כן, תלך אחורה, תראה יותר טוב. איפה גדלת? אני פספסתי. בית וגן. בשעתו השכונה החרדית הכי נורמלית בעיר. היום היא עוברת שינוי, אז אני כבר לא יודע מה יקרה. אתה לא רואה שהיית בחו"ל? לא נולדת? נולדתי בחו"ל, גדלתי בארץ. אה, באיזה גיל הגעת? הגעתי כתינוק. אה, אז אתה עדיין נקרא, למרות שגדלת פה, אתה מרגיש... אבא שלי טייבול, אחרי זה אומר לי שבס טייבול. לאט לאט הוא עשה איתנו מסע ומתן בתחום. עם אבא שלי עדיין מדבר אנגלית, אלא אם כן אני רוצה להרגיש גדול ולדבר איתו בעברית. לעשות ריחוק, ריחוק. השכונה הזו היא מזמן המנדט, אגב. אימא שלי נולדה בבני ברק, אבל לימדה כבר באמריקה יהדות בבית ספר יהודי באנגלית. פעם בבני ברק היה חינוך טוב, אז היא למדה אנגלית, וגם היא באה מבית עובר גרמנית, אז כנראה שהיה לה יותר קל ללמוד אנגלית. כן. אני לא יודע עדיין, אבל אני מתלבט בין לא להצביע לבין ליכוד או סמוטריץ'. ואני שונא את בן גביר, אבל... כן. מה שרציתי לומר לך, שהיה פעם הערבים, כמו החרדים, מביאים ילדים. נכון. אבל רוצה לומר לך שהיום לא, העניין נגמר לגמרי. רק בדואים, נכון. אני, למשל, בבנים שלי, הם מלומדים והכל. נכון, מהפכה. לא רוצים ילדים בכלל. בכלל לא? לא, זה חמור, זה חמור. אני אגיד לך, לא מסכים אותם. תביאו לפחות... שנייה, שנייה, אתם רואים מה קורה פה? יש שם המגדל. זה שנלר. מה יש? המגדל, כנסייה נוצרית. זה שנלר. סליחה, לא ראיתי. כן, תמשיך, תמשיך, ג'אבר. מה אמרת יותר? שנלר, מחנה שנלר זה פה. מחנה שנלר מזמן העות'מאנים? פה. היה שייך לצבא עד לפני כמה שנים. כן, זה היה... עכשיו לא, רק כנסייה פעם ב... לא יודע, משהו חדש. הם להביא ילד זה נטל. אני מדבר בהרבה מאוד מספרים. נכון, זה באמת... משהו קרוב, אני 30% מהאלה שפתקו. כשאני קורא את זה על ירידת הילודה הערבית, אני מצטער, אני אומר, זה לא... אני אומר כבן אדם, אני אומר, מה... כל האבולוציה שלנו היא להתרבות. לא הרבה, זה קצת, משהו. נטל. וואו, איך שיפצו פה יפה. פעם הכל היה פה, נראה פה מחנה פליטים, שנים. יש תקניזור. מה זה? יש תקניזור, אני אומר. יש תקניזור, כן. טוב, בדרום יש הרבה אנשים שמכונים אל שיקנז, כמו אל פייב וכדומה. בדואים צפוניים. כן. הצפון הרבה יותר מושפע מהמודרניזציה. כנראה כבר מזמן העות'מאנים גם. בשביל הספורט? כן, עוד משהו, אתה רואה את זה? למה זה נראה מוסלמי? כי זה של ש"ס, זה פורת יוסף. איפה? עגול? כן, כן. היה להם ישיבה בעיר העתיקה, הירדנים החריבו להם את זה. כן. אז הם בנו פה ישיבה. זה מאוד יקר, רק קצת בתי כנסת, עושים את זה בציורים, לא עושים את זה באמת. אתה יודע מה התפקיד של הכיפה? זה לא עניין, נגיד, שהוא דתי. אתה יודע, מסגד זה כמעט ריק, יעני אין לו כיסאות. כן. והוא רחב. אז אתה מדבר, יש הד. נכון. תתחיל לצלם, תגיד לי מתי אני יכול לדבר. תתחיל לצלם כבר שלא יסגרו את הדלת. שנייה, אפשר להראות לו אפשרות? אוקיי. זה חנות כיפות. ג'אבר, אנחנו מתחילים. זה חנות כיפות.
אחד הסממנים הבולטים ביותר, ויש להגידו הסממן היחיד להגיד מי הוא חרדי, זה כיפה שחורה, כתיפה או יבשה. כיפה שחורה סרוגה זה למגזר הדתי-לאומי. אז זה כאן מוכרים כיפות כתיפה סינתטיות, אולי אפילו איכותיות, אמרו לי פעם שזה כתיפה גרמנית. הכיפה הכי יקרה שקניתי הייתה פה, והיא נגנבה לי בחול שזה מישהו גנב לי את התיק שהוא ביקש ממני עזרה. אז מישהו תוך כדי שלף לי את התיק. מה זה כיפה יקרה, כמה? אני כרגיל לקנות כיפה באזור ה-16-18 שקל, הם גבו ממני 30. כמעט פי 2. וכל ילד שם כיפה, אנחנו מאמינים שזה עוזר ליראת שמיים. מה ההסבר שזה עוזר ליראת שמיים? יש כאלה אומרים שזה סגולה. סגולה אצלנו זה פעם היה מדע, פיזיקה, היום סגולה זה מסוגל, אוקיי? אבל יש שיגידו שזה פשוט סמל להכיר שיש מישהו מעלינו. גם חניפים באסלאם שמים כיפות. ויש לי כיפה, קניתי באלי אקספרס, כיפה מוסלמית, מאוד נוח. מקיף אותי ככה, יושב לי, לא נופל לי, אני מתכופף, לא נופל לי. אבל יש לי שאלה עליך, יש סבר הבדל בין כיפה ככה גדולה לבין... אני רואה אנשים שמים ככה משהו כמו... קטן, חצי שקל. כן, חצי שקל, כן. יש לזה משמעות, אני לא מבין. יש לזה משמעות. אז ככה, נתחיל ככה שכיפה כהגדרה היום זה סמל דתי. יפה. כיפה לבנה סרוגה זה סמל דתי-לאומי. וגם אצלם יש סמלים בגודל. גודל יותר גדול, יותר צדיק. יותר קטן זה אומר שהוא בא לו לחפל את זה בכיס, ללכת לקולנוע. ככה זה היה פעם, היום כבר הולכים לקולנוע עם כיפה, זה לא משנה. אבל איך זה ככה לא נופל? יש לו סיכה, יש לו סיכה, סקוטשים, יש כל מיני טריקים. כיפה, יש כיפה, סליחה, מה? סיכה. לא, יש אנשים שאין להם שיער. קרחת. אז יש להם או וקום למטה, או זה כיפת אור שהיא נתפסת קצת חצי וקום, כיפת אור סינתטית נתפסת טוב בראש, או יש להם כל מיני דברים מחשמל סטטי שנתפס. יש הרבה שנופל להם, אבל מי שלא נופל לו, זה אומר שיש לו את השיטה. או סיכה על קצת שערות, או... היה תקופה שקניתי כיפה שטוחה רחבה, אבל זה לא היה לי נוח, אפשר להשתמש בזה. קניתי משהו של סקוטש שנדבק לחלק הפלאפי, איך אומרים את זה? לחלק הצמרי בטכנולוגיה של הסקוטש, וזה נדבק לסערות יפה. לא אהבתי את זה כל כך, כי זה גירד לי בראש, אבל זה נדבק טוב. שחור עם סרט, גם מעיד על הדיקות, בלי סרט, מעיד על פחות הדיקות. הייתה לנו אמירה, מי שהולך עם כיפה בלי סרט, בסוף הולך לסרט בלי כיפה. אוקיי? יש כיפה של גוראים, שזה כיפה דמוי משי יפה מאוד. יש כיפה לבנה, שזה יותר של ירושלמים. יש כמה סוגי כיפות, אני לא מכיר כבר את הכל, כי כחרדי ילידי, ובעצם הסיור פה מעביר את המבט הילידי, לא את המבט של המומחה בהכרח. מה אדם רגיל שמרגיש בבית בחברה החרדית אמור להרגיש? אז אני לא בקיא בכל סוגי הכיפות, אבל יש כאן כמה סוגים. בדרך כלל כיפות מקושטות זה כיפות לילדים. בדרך כלל יש איזה מאבק, כשהילד מגיע לגיל 11, אומר, אני גדול, אני לא רוצה כיפה מקושטת, אני רוצה כיפה שחורה. אני רוצה להיות גדול. כמו שבתימן כבר ילד בגיל 11 רוצה פיגיון, כי זה הבר מצווה שלו. אז כאן רואים גם פה שיש כאן מגוון. זה תרבות, התרבות מפותחת לכיוון הדת. אם היה לנו יותר זמן, היינו מראים את הרחוב. אבל בהמשך נראה עוד דברים בסגנון. וגם עוד פשוט, בלי חלון ראווה, בלי יותר מדי מראות. פשוט צריך כיפה, זה משהו שימושי, פונקציונלי לדת. אוקיי, רוצה צבע, נפנק אותו בצבע, הכל בסדר. ואנחנו נמשיך לקפיטליזם של מצוות בזיכרון משה. מישהו מצלם אותך? תבקש או שירגו אותי? תבקש, לא, אין פה מישהו, זה חנות של נשים, אתה עושה מה שאתה רוצה. על פי חוק מותר לך. חב ציבורי, אבל הם לא יודעים את החוק. העדיפו שלא? על פי חוק מותר לך. כן, לא, אני גם לא רוצה להתחיל להתעסק שם. יאללה. אנחנו... נעשה את זה עוד מעט אחרי התחנה הזו. שנתיים או משהו. אנחנו נדבר עכשיו על אסתטיקה, ואני רוצה שתשאלו שאלות. אסתטיקה. ועל צפיפות. ועל מגורים. כן. אגב, יש לי גם, אני כתבתי הרבה מהרעיונות שלי בוואטסאפ, מה שכבר סידרתי על סמך ניסיון, ומזה אפשר לבחור גם. ואני אסתכל, כי אני תמיד יכול להיות מעורבות בקידום שלום. הפגנות חרדים עשינו, פלגים עשינו. גזענות עשינו, עוני, תרבות, אמנות, היררכיה, היררכיה נעשה להמשך, על עוני נדבר עכשיו.
מה שאנחנו רואים פה זה, זה לא זבל. זה חלוקת בגדים. אוקיי, אז אולי הבגדים לא המצב הכי טוב, אבל יש כאלה שהשתמשו בזה לניקיון, יש כאלה שהשתמשו בזה ויגידו, אוקיי, זה טוב לספורט, או פתאום ימצאו בגד טוב. עכשיו, במקום רגיל עשו את זה במקום מוצנע. פה עושים את זה פומבי, אז זה כמו דומה קצת להשתכלות, נקרא לזה, של הזכויות אדם בשמאל, שרווחה זה לא נדבה, אלא זכויות אזרח וזכויות אדם. נכון? יש כזה אסכולה בשנים האחרונות, או כבר 100 שנה אפילו. בעצם אותו דבר בחברה החרדית, הם פחות מזדקלים על כבוד, אומרים אנחנו צריכים לשרוד. אנחנו קהילה שחיים בשביל אלוהים, פחות בשביל כבוד אישי. אז ממילא, אם זה מה שעוזר לנו לשרוד וללמוד יותר תורה, או לחיות חיים יותר דתיים, או לעבוד בעבודה יותר צנועה, או אנשים יותר יראי שמיים, אז זה מה שנעשה. אותו דבר גם לכן, למה יש צפיפות? הצפיפות היא לא נובעת שאנשים אוהבים לחיות במקום צפוף. היא נובעת מכך שבמקור הסבא היה גר פה. ופה היה כשרות, אוכל כשר. בכל מדינה חסר אוכל כשר בכשרות מודרת. פה היה מקווה, פה היה בתי ספר, מוסדות. פה, אם הוא חסיד, גם הרבי היה גר פה. אז בעצם נוצר מצב שמתוך 100 שערים, החרדים מתפשטים לגאולה, מתוך גאולה למקור ברוך. אזורים שהיו מעורבים, חילונים, דתיים, לאו דווקא חרדים. גם חרדים היו פה, אבל לא רק. ולאט את האזור פה נהיה רק חרדי, והוא נהיה יותר ויותר צפוף. אם כי הוא לא כל כך צפוף במבנים בכך, כי הוא מבנים קטנים של שימור, אלא צפוף בתרבות. חיים פה לא ברווחה, מרפסת ליד מרפסת, חלון ליד חלון. אפשר להשקיף, לראות מה קורה, לכן נעשו חלונות קטנים או אחורים שלא יראו. כאן מישהו חסם חלון בארון בכלל. אוקיי, הוא רוצה פרטיות. יש אצלנו הלכות פרטיות, אגב, הרבה לפני בג"ץ, יש הלכות פרטיות אצלנו במסכת בבא בתרא. ופשוט רגילים לחיות ככה. זה נוח, לא, נכון שזה לא הכי נוח מבחינה אינדיבידואלית, זה נוח קולקטיבית, זה נוח לדת. וככה זה התפתח, וזה מסביר הרבה דברים. מצד שני, הרבה חרדים כן עוברים לגור בבית שמש, ששם יש להם נורמות אחרות, ואני חושב שזה משפיע. אני שם לב שיש הבדל בין ילדים, משפחות ברוכות ילדים, שאין להם אפילו מגירה פרטית, שאז הם גם בישיבה מחטטים לך במגירה, ובין אלה שיש להם חדר פרטי, או ארון פרטי, או מגירה פרטית, שהם יודעים, סליחה, לא לחטט במגירה. יש חרדים שהרכוש הפרטי הראשון שלהם זה בולים. יש חרדים שהרכוש הפרטי הראשון שלהם זה ספרים שקיבלו בבר מצווה. היום כבר אנחנו יותר מודרניים, אבל זה יכול להרכוש הפרטי הראשון זה בגדים, כי היום, פעם היו מחליפים בגדים, היו יורשים בגדים. אבל זה נורמות אחרות, זה גם קשור לעוני, גם קשור לדת, לדת, צפיפות קשורה לדת, גם עוני, אבל למעשה יותר זול היום לא לחיות פה, אלא לחיות בפריפריה, ומעדיפים לחיות פה, כי העון התרבותי נמצא פה, חינוך יותר טוב נמצא פה, בערים צעירות חרדיות יש הרבה נשירה, כי אין מסורת איך לחנך את הילדים שם, אין את מי לחכות, אין זקנים, יש הרבה קינה ותככים, ופה כבר הכל מסודר. אז גם פה יכול להסביר מדוע חרדים מעדיפים לחיות במה שנקרא בצ'ונט, במקום כזה גואש ועסיסי שלא נגמר. ואנחנו נדבר בהמשך על זיכרון משה, שזה קוראים לזה באנגלית מיניון פקטורי, שזה אומר מפעל למניינים. כל יהודי צריך להתפלל ביום 3 פעמים במניין, כל יהודי, לא יהודיה, יהודי זכר, יהודיות פטורות, יש להם פריבילגיה. פטורות מלהתפלל? פטורות מלהתפלל במניין. ולכן אנחנו נגיע לבית כנסת שהוא פעיל נונסטופ, קוראים לו שטיבלך, או שטיבל, שזה בעצם חדר, חדרון שפעיל כל הזמן. דומה לשטיסל, אבל לא. נמשיך. יש כאן דרך פטנט לסוכות, נכון? מה? זה הגג זז. איפה שאת רואה שהגג זז? כן. כן. יש מקומות שזה יקר אפילו. הנה, פה כמו שאת רואה, פה גם הרחיבו, הוא כנראה מילא פה איזה חלל שהיה פה, לכן זה לבן, אבל לא רק שהרחיבו, הרחיבו גם מרפסת. בכל מקום פתוח. מלכי ישראל שייך לפרסים, שזיהו את הפוטנציאל. מלכי ישראל, קנו את כל החנויות. הוא גם עילוי במתמטיקה, הכל הוא עילוי. הוא יכול ללמד כנראה את האחיינים האחרים תורה כמו שצריך. זה לא מעניין אותו, הוא אומר, יש תורה שלו טובה מאוד, אבל אני מפחד. שלא תהיה זליגה תרבותית. פרסים? באתר של הטלוויזיה החברתית ויוטיוב. אוקיי. זה עובד כבר? שם שמיים, לא... ברור, ברור. עובד, עובד. שלום לכולם. שמי נתן, מברנד נדלן בירושלים, ואני מתעסק בעיקר במגזר החרדי, בתיווך דירות בשכונות מקור ברוך, זיכרון משה, מרכז העיר, וגם בנחלאות ורחביה, שם במגזר כללי גם כן. ואני רוצה להגיד לכם שאם אתם רוצים למכור דירות, אתם מוזמנים לפנות אליי, או מגרשים או בניינים. אני נותן שירות VIP מכל הלב,
ברצינות, מה מיוחד בקלנטורה החרדית בשונה מקלנטורה חילונית? אני לא, לא יכול לפתוח את זה, אבל אני חושב שכולם אנשים נחמדים. לא, אני מדבר על דת, מרפסות סוכה, שיש. אנשים כיורים. חרדים בעיקר מחפשים מרפסות סוכה, דירה מרווחת. למה חשוב מרפסות סוכה? מרפסות סוכה בגלל חג הסוכות. שאפשר לצאת החוצה ולשבת לאכול בסוכה עם קישוטים. אז בוא נסביר למצלמה איך מרפסת סוכה נראית, בבקשה. מרפסת סוכה בעצם נראית, אתה יכול להסתכל לפה מאחורה למשל, תסריט את זה, אתה תראה פה מרפסת סוכה, אוקיי, או פה למעלה, וזהו, יש מצוות סוכות בגלל שיצאנו ממצרים, וכתוב בתורה שישבו בסוכות 7 ימים. יפה, כמה קיורים? הקירות המתכוון. כיור לשטוף כלים, כמה כיורים חברות? בדירה חרדית בדרך כלל משתמשים בשתי כיורים, כיור אחד לבשרי, כיור אחד לחלבי, בשביל להפריד בין בשר לחלב ובין הכלים שלהם. עוד שאלה, צפיפות, האם חילונים יותר מקפידים על צפיפות, חרדים פחות? אז בוא נגדיר את זה ככה, בדרך כלל משפחות ברוכות ילדים ממוצע של בין 7-10 נפשות, אז הם יכולים עדיין להסתדר בדירות של 4 חדרים, 5 חדרים, ובמגזר הכללי אנשים מחפשים בדרך כלל חדר לכל נפש, אז זה קצת שונה. מקסימום, הבנתי. ומה עוד הבדל? אני אחרי שהרבה אנשים שאומרים לך אני רוצה פה, זה קרוב למוסדות השיבור. אז ככה, בדרך כלל אנשים מחפשים את המקום שקרוב למוסדות לימוד של הילדים ושלהם, ומקומות שקרובים במרחק הליכה, אפילו של 20 דקות בשביל החצר החסידית שלהם או הקהילה שלהם. זה בעצם בתרבות השנייה, בתרבות של הלא דתיים, אז זה כביכול להגיע למרכז החברה, החברתי שלהם, זה אותו דבר בעצם, רק בין קודש לחול. הבנתי. אבל יש כאלה שיעדיפו פרטיות מאשר צפיפות, זה ההבדל. פרטיות וצפיפות, אז בואו נגדיר את זה ככה. בירושלים אין לך הרבה פרטיות, אלא אם אתה הולך לשכונה מרוחקת, כמו איזה וילה בצד של בית וגן, או בצד של ארנוף, מלמטה כאילו, או ברמת שלמה בפינות, או דברים כאלו. אבל מי שרוצה את מרכז העיר, הוא צריך להתפשר על הצפיפות. תודה רבה. מה גודל בית ממוצע? בין 90 ל-110 מטר. וכמובן שיש דירות של המשפחות הצעירות יותר, של 3 חדרים. קרב לפה. שזה 70 מטר. תזכיר מה זה עובד משפחות צעירות. כלומר, משפחות צעירות זה משפחה שמתקדמים, יש להם בעלים דירה, ואז יש להם עוד 2. פרסלב זה חסידות גדולה מאוד וחזקה, מתפתחת גם. חסידות שמותר לעבוד שם, חסידות שגם מצווה לחשוב. חסידות עם רבי, שנייה, יש כאן רכב. חסידות עם רבי, עם רבי שנפטר וכולם עדיין חסידים שלו. כן. וחסידות שמפתחת אקטיביזם. כל חסיד יש לו אחריות אישית למען מה שנקרא עם ישראל. והוא יענה לנו מה הוא חווה כשהוא רואה פה קבוצות של תיירים שבעצם רוצים להתקרב למסורת או להבין מה קורה בירושלים החרדית. שנייה, שנייה, לא שומעים. הלן. תגיד איך קוראים לך אם אתה רוצה. שמי חיים מירושלים. קודם כל, לא כל קבוצה שבאה לפה צריכה להתקרב. הנקודה הזה שלכולם מותר להכיר אחד... 2 מטר, אני מבקש. כל אחד 2 מטר. לכולנו מותר להכיר אחד את השני. היום זה המוטו היום. חייבים להכיר אחד את השני, וגם אם אנחנו לא מסכימים על הרבה הרבה מאוד דברים, חלק מהעם הזה זה להכיר אחד את השני. ומשיח יבוא דווקא על ידי ההיכרות בינינו. אפשר לצעוק משיח מפה ועד אוגנדה. אבל אם בינינו לא יכירו לבבות, לא יהיו לו למי, איך אומרים? לא יהיו לו איפה לשבת מסביב שולחן אחד. כשהילדים יושבים מסביב שולחן אחד, קוראים לאבא ואמא. חוגגים יום הולדת, חוגגים איזשהו אירוע מסוים. אנחנו צריכים היום לשבת סביב שולחן אחד ולדבר על הכל, על כל מה שבא לנו ועל מי שאנחנו וכל אחד בדרכו. היפה באומה שלנו, היפה בעם שלנו, זה שכל אחד מתפתח מאפס. חברים, תשימו לב כמה אנשים הגיעו לגיל 17-18 והם מתפתחים ופתאום לא מבינים את זה, מה קורה לו, עובר עליו? לא, לא חייב לעבור עליו. לא חייב, הוא לא צריך לקבל איזשהו חיזיון או איזה גילוי או איזשהו חלום כזה או אחר, לא. פשוט מותר לבן אדם לחפש ולחקור, זה חלק מהמסע היפה שיש בתוך היהדות. תודה חיפוש, רבה לך. חיפוש ולגלות את הדברים זה חלק מהיופי של היהדות. כשבן אדם חי בתוך יהדות והוא לא נמצא במסע של חיפוש, או משועמם. צצח. תשמע טוב, זה היום, אם אתה רוצה להשאיר גם את היהדות... אני רוצה להקשיב. אם אתה רוצה להשאיר גם את היהדות בצורה בריאה, בצורה כיפית, בצורה... כי הרי היהדות היא יפה. מה העבודה שלנו? להראות את היופי. אם אני לא מראה את היופי שלי, כי אני לא יכול להראות לך את היופי, מה נגיד לך, לוחם כואב וחליפה? נכון, נכון. מה נגיד לך, בוא תניח תפילין? יפה. היופי זה א' כל המגע.
יפה, רק רוצה להסביר את לקהל שלא ילך לאיבוד. המגע בין אישי רק שנייה. אוקיי, נלך טיפה יותר מהר מהצלם. רואה? אז תהיה באיקון, פשוט ברגע שמישהו מגיע לצעוק, אנחנו פשוט מקפל והולך. וכאן זה מתחיל המתחם. יש כאן משהו. יש שוחם. שוקולד. אוקיי. אחרי זה תבוא לכיוון שלי. כניסה לעזרת נשים, מודעות, איך נראה... קוסמן? אתה קוסמן? כן, בשמי הגעת הנה. אני באתי, אני עושה פה משהו, קירוב. ראתי, לא של טלוויזיה. מה זה? לא של הטלוויזיה. רגע, הבאנו פה איזה רב מברסלב שדבר רבע שעה. לא, זה משמי לא של הטלוויזיה. לא, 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 משהו פרטי. פרטי, ערוץ באינטרנט. תגיד לציבור שזה של טלוויזיה, לא, לא, לא. וואו, שנים רבות, רק דיברתי עליך עם וייס, עם וייס לפני כמה ימים. יהודה וייס, יהודה וייס. רגע, שכן שלך מסרוצקין. אני הבאת פה, אחד מהחבר'ה הגדולים. רגע, אתה למדת בקמיניץ, נכון? לא, איפה למדת? אני שמחה? אדרציון, מי הבאת פה? זהו, נשתפון. לא, אחד מה... לא מהגאון... זה מה שנקרא דרכי שולם. מי זה איפה? מישהו שאני לא מכיר אותו באופן אישי. בכל מקרה, זה אותיות קידוש לבנה. חיבוק, אתה רוצה? תעשה לעצמך את העבודה. למדנו בישיבה קטנה. תעשה לעצמך את העבודה מהפני שאתה הולך. אין בעיה, לכן אני הולך מהר. אוקיי, זה אותיות קידוש לבנה. קוראים לזה אותיות קידוש לבנה כי זה גדול ואפשר לקרוא בלילה. יש מצווה לקדש את החודש. פעם בחודש, בתחילת החודש, לקדש את החודש, כי החודש זה דבר מאוד מאוד חשוב ביהדות. לפי... בדיוק. לפי התאריך היהודי, אפשר לקבוע את התאריכים של החגים. אז זה לא רק עניין חילוני של קביעת התאריך, איך להסתדר. תאריך אצלנו זה חלק מהיהדות, זה חלק מהתורה, זה חלק מהמצוות. אם זה צמים ביום כיפור, עם זה מקיימים פסח, זה מאוד מאוד חשוב. על מה שאני רוצה לדבר פה זה על השטיבלך, קוראים לו זיכרון, זיכרון מוישה, או מיניון פקטורי באנגלית, מפעל לתפילות. כאן אדם מגיע, יכול לתפוס תפילה. אם אדם הוא, יש לו מה שנקרא חיוב, יש לו מנהג להגיד קדיש על אבא שלו שנפטר, הוא רוצה למצוא מקום שיכול להתפלל פה, ימצא איזשהו חדרון קטן עם 20 אנשים, יעשה מניין ויוכל להגיד קדיש לעילוי נשמת אבא שלו. מה שכן מעניין פה, אף אחד לא אמר לגבאי, אתה חייב להקים בית כנסת. מה שיש פה זה קפיטליזם של מצוות. קפיטליזם של מצווס, זה אומר שאדם אומר, אני עכשיו מתנדב להקים משהו שאני אוהב, הקדוש ברוך הוא ייתן לי על זה שכר, לא כי מישהו ביקש ממני. זה אומר שאם יבוא מישהו ויגידו, אני חייב להתפלל פה, יגיד, סליחה, אתה לא חייב לך כלום. אז גם בישיבות, אנשים יגידו, סליחה, זה ישיבה, זה מפעל ישיבה לבחורים מצוינים. אתה לא בחור מצוין, כי אתה תימני, אתה לא מתאים לי, או אתה בבן של בעל תשובס. אז אני לא חייב לקבל אותך, לך לישיבה של המוסד שלך. זה של המוסד שלו, למגזר שלו אין מוסד, זה לא משנה. זה קפיטליזם של מצוות. זה אומר, זה לא אחריות קהילתית, זה אחריות אישית. זה מודרני, אבל מצד שני זה יפה מאוד. נתקדם הלאה. יש כוח. תראה, איך נכנס גם קפיטליזם וזהו לתוך רוחניות? לא, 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 חבר, הוא לא רוצה להצטלם. אבל אגב, הוא קפיטליזם. אני עכשיו רוצה לקחת אותם למיק וכלים שלו בית אורנשטיין. כן, פה. אני לוקח אותם משם כדי להראות להם שזה לא גזענות. יש לנו היררכי ביהדות. אתה יכול להגיע מחד בנחלות, ליד הבית שלי. אתה גר בנחלות? וואו. בברוידן. לא לך, אני עדיין זוכר אותך. אגב, אתה לא למדת איתי. לא, זה אח שלך? וואי, אתם דומים. אז תביא לי קפה, אני לא אומר. עכשיו, אין. תגיד למוטי שיעשה לך. רגע, הוא גם עזב את הישיבה כך שאני עזבתי, עם רי שפר, עם רי שפר. אני גם עמדתי עם רי שפר. אז זהו, אז יכול שהלכתי לביקור, ראיתי אותך, אתם נראים ממש בול. אח שלך היה אילוי שבאילויים, גם אתה כזה שנון. לא למדת מקמיניץ או משהו, אני יודע איפה אתה יודעת מידיש. רגע, זה כ... אני... אתה יודע, זה לא... עזוב, תעזוב אימו. למשוך את האש. כן, בדיוק. יש ברנר צעיר? לא. איזה מספר הוא? כן, זה לא קרוב. זה הבדל שזה 10 בניינים ממני. הצלוחת, תהנו בקריאת נוער. כן. תראה, אני... אני לא צריך... אני תכף סתם מרעיון, לא שאני הולך כאילו לעשות על זה וידאו, אני לא... כאילו, זה לא שנכון, אני יכול לפרסם אותי, אבל אני יודע... קודם שתתחיל לעבוד משודר בלבן, ואז אני מפרסם. הבנתי אותך. זה בסדר. כן, אתה... זה פרשות נחשב היום... רק מה? שזה פסוק. למה? כי? כי יש פה, חסר פה אות.
ומזוזות לא מתקנים, נכון? ולא יראה הכל, ולא יראה. ולא ירואה. כן, חסר. ולא שמה. שאור, ולא יראה. שאור, יהיה חסר פעות, אני יכול לבדוק את זה. חסר פעות. אין טור, ברור. אגב, על הסופר הזה, אם כל הקליינטים, כל הסופרים שלי היו כמוהו, אז אני לא הייתי צריך בכלל לעבוד. אני מתכוון, כאילו... כי הוא לא צריכים להחליף, פה אני לא, אני לא, לא אני פה מוכנו אותו שם פעם, המגיד, המגיד המישרים הצוותי. זה שתי פלגים. רגע, אבל מה המספר? אני ממש מהר, אני ממש מהר, מה המספר? 054. כן. 84. הוא הגדול? רגע, זה שתיים, שנייה. תילמנו וראינו... זה היה בכנסת? קוראים זיכרון מוישה, זיכרון משה, לשכונה הזו קוראים שכונת זיכרון משה. זה בית כנסת שהוא כביכול הקניון של התפילות במרחב. יש כאן תפילות עד אור הבוקר של מעריב, תפילות שחרית עד הרגע האחרון של הבוקר, תפילות מנחה מהרגע הראשון של מנחה עד הרגע האחרון של מנחה, זאת אומרת עד הלילה. אני קורא לזה, באנגלית קוראים לזה Minion Factory, שזה אומר מפעל לתפילות, אפשר למצוא פה תפילות בקלות תמיד. תמיד מלא פעמים אנשים שמגיעים מחול ולא מוצאים תפילות בבית, אז הם הולכים, רוצים להתפלל במניין, הולכים לפה. אנשים זה, באים, הולכים... כן, עכשיו זה לא רק קניון רוחני שבו אנחנו מבקשים בקשות מאלוקים ומוצאים תפילות בבית כנסת. מכיוון שיש כאן מקום שפתוח נונסטופ, אז גם יש כאן חנויות שפתוחות עד שעות מאוחרות בלילה. כי אדם מגיע פה להתפלל, אז אולי ירצה לקנות משהו, אז בהתחלה התחילו למכור ספרים. שזה משהו קדוש, כי בית כנסת זה קדוש, אחרי זה טליתות, שזה גם קדוש, אחרי זה בגדים, אחרי זה אוכל, קפה, גם יש כאלה שיש כאן בית מדרש שאפשר ללמוד שם. זה בעצם מדגיש את ההיבט הכלכלי צרכני בחברה החרדית, ביהדות. זאת אומרת, זה לא רק נקרא לזה קולקטיביות. אדם החליט להקים משהו לעצמו, הוא הקים לעצמו בית כנסת, בשביל, ואז הוא אמר, בוא נעשה מניין, נזכה את כולם. ואז מישהו אחר הקים עסק ליד, נוצר מצב שהיום נוח פה ללכת גם לקניות וגם לתפילות. איזושהי קומבינציה יפה בין מסחר, בין ביזנס ודת. וזה משהו יפה שיגידו כזה פונקציונלי. צד שני שיגידו שבטח הכל מהסחרה פה. לא, רוב האנשים פה לא באמת מרוויחים הרבה כסף, הם שורדים. מי שטרח בשבת, בערב שבת. בערב שבת יוכל בשבת. ואיזה גם פה מישהו יפתח פה חנות למחשבים אינטרנט. שזה אומר שפה יש אינטרנט מסונן, וזה רק גברים, וזה צנוע, ואין פה גישה לתכני בידור מיותרים שעושים את הנפש, אז כאן הוא יכול, במקום שהוא עכשיו מכור לסמארטפון שלו, הוא הולך פה, פותח מייל, חוזר חזרה הביתה, אוקיי? אז ככה זה עובד, וזה מראה גם את ההוואי פה, ההוואי של צדקה, מלא קופות צדקה לכל אורך הרחוב, מלא חנויות קטנות, זולות, כי גם לא צריך שנה הרבה שכירות, לא צריכים חלון ראווה יקר, לא צריכים את המותג הכי יקר, חברה חרדית מאמינה שצריכים לחיות בשביל הקדוש ברוך הוא, בשביל גאולה. לא בשביל עולם הזה. עולם הזה הוא פרוסדור בשבילנו לעולם הבא, בדיוק, כמו שאמרת. אז מה שנכון, נכון. אגב, זה לא רק מה שכתוב במשניות שהעולם הזה הוא פרוסדור ועולם הבא הוא טרקלין, אבל גם מי שלומד על ההבדלים בין הדת האזרחית הלאומית. By the way, הייתי אתאיסט גדול מאוד. מה? הייתי אתאיסט גדול מאוד. אתה לא, היום אני מאמין. אדם מאמין. מאמין שיש אלוהים אחד, כן, זה לכל בני אנוש. ברת הכל יקוב, ואנחנו באנו, אני מחזיק אותו. גם מי שלומד לאומיות באוניברסיטה יודע שהסדר יום מעלה. זה חשוב להבחין את ההבחנה הזו. אנחנו נמשיך את ההכנה הבאה. כן. אני אומרת שאני לא בטוחה. לא בטוחה מנה, אני אחזור על זה שוב, סליחה. העולם הזה דומה לפרוסדור, שזה אומר שזה אמצעי. עולם הבא הוא טרקלין, שזה אומר שזה עיקר. אבל כשמדברים על חקר הלאומיות, המדינה הלאומית, מה נתניהו או שרון או אולמרט או רבין רצו? הם רצו גאולה? לא. הם רוצים מה שטוב לאזרחים, מה שטוב לשרידות של המדינה, מה שטוב למטריאל. זאת אומרת, הסדר יום של הדת האזרחית, לא משנה אם זה משמאל או מימין, הוא בא להגיד מה הוא יכול לעשות בתחום הממשי. זאת אומרת, איך המדינה תקדם את עצמה, איך האזרחים יקדמו את עצמם, אבל לא, מה אלוהים רוצה. כי זה סדר יום דתי. ואנחנו כחברה חרדית, אנחנו דתיים, אז אנחנו רוצים דברים אחרים, לכן יש פחות אסתטיקה, לכן יש פחות רווחה, יותר צפיפות. אפילו פעם היה כאן שלט, אני לא מוצא את זה עכשיו, שהיה כתוב כאן, אין להפריע בשעות השינה, והיה כתוב גזל שינה, אין להשיב. לא היה כתוב פה, עובר על החוק זמן לא משטרה. היה כתוב לפי התורה, שאני רבות היה פה שילוט כזה, אני לא יודע אפילו לא רואה אותו עכשיו, אתה מפריע, אין לך כפרה, כי אם אני עכשיו לא ישן, אתה גנבת לי זמן, וזמן אי אפשר להחזיר. זמן זה המוצר היחיד שאי אפשר להחזיר כמעט חוץ מחיים. נמשיך הלאה. אני מכבד את כל מה ש... בני אדם, לא באנו לעולם הזה בשביל לאכול, לשתות, לבלות ולמות כמו חיות. לא.
אנחנו במבחן, המבחן הוא פשוט מאוד. להאמין שיש אל אחד, בורא כל העולם, כל האנושות כולה, וכל אחד מאיתנו במבחן. המבחן להאמין שיש אלוה אחד, ולעשות דברים טובים. המלאך פה מצד ימין כותב כל דבר ככה טוב, כותב אותו זכות, ויש לך פה מלאך מצד שמאל, כל דבר רע, שמאל. עכשיו, ביום הדין, יש לך ככה משוואה. איפה יותר בלוס, זכות, יש לך גן עדן איפה שהיה, עדן אבינו. ואם חס ושלום, המינוס הוא גדול יותר, כבד יותר מאשר הבלוס, אז לצד הרב, גיהנום, שלא נודע מזה, לא נכיר את זה. זוהי דעתי, אני חושב פעם, הייתי חס גדול מאוד, גדול מאוד. אני גם צריכה פח, חכה. טוב, לא נורא. קחי את הזמן. אני הייתי מעדיף לבקש שחבר'ה יבואו מחופשים כחרדים לאווירה מיטבית. המקסימום הסתערבות זה זה. אבל היום זה לא PC. אתה לא בא ל... לא, אני, בדיוק, היה פעם שמישהו בא לצעוק עליי, אמרתי לו, תבוא עוד 40 דקות. הוא בא להביא אנשים אחרי 20 דקות. לא הייתי שם, הלכתי, כמו רבי עקיבא. רגע, כולם, לא, איפה איתנו הציבור? אופיר, הם הלכו לקנות. זה בסדר? היה פה מודעה שראינו פעם אחרונה, שלחנו פה עם מזרחי, של אמרם בלוי, הנה, קרוב שלך. הנכד של מוישה בלוי נראה לי. בן שעבידה שגר פה בחצר אורנשטיין, בן שעבידה. נו. בן שעבידה שועדון היה גר שם עד לפני שנה. מה, הוא נפטר? כן. אופיר, אופיר, לא מדי מהר. כי אני והוא למדנו באותה ישיבה בבני ברק. כמות הפעמים שלחנו תל אביב היא קלושה. אני במקור. המשך גם תדחוף את המצלמה לראות מה קורה. בסדר, לא נדבר. לא הולך לשם כבר? שם, איפה? טוב, בואו נרד קצת ואחרי זה נחזור כי לא רוצים מאומות. צמוד להכיר בבקשה, שתהיו מוגנים. אני כבר, מטליות של אספסוף זה דבר מסוכן, ילד צועק לצון, שכן מגיע, מישהו זורק תפוז. הם צעקו שיקצץ, תקעו מפה, וגיוולד. אבל אוקיי, מה שרואים פה, ואחרי זה אני אשמח שתסתכל מה הוא עושה, זה טבילת כלים. אחת המצוות, המצוות שיש לנו ביהדות זה לטבול ולהטביל כלים. כל כלי שיש לנו שחדש שקנו ממישהו שהוא לא יהודי, מישהו שהוא לא מהקבוצה שלנו, אנחנו צריכים להטביל. ויש ויכוח למה, אם זה מצד טהרה, או מצד שלא נרגיש יותר מדי קרובים ונלמד מהמעשים שלו. אוקיי? נתחיל להסתכל על זה כסוג של חרם חברתי. אבל חרם עם פתרון. כמו שיש כאלה אנשים שלא רוצים ללמוד מסמוטריץ', אז לא יקימו איתו עסק, אז לא יאכלו את האוכל שלו, לא יאכלו איתו ביחד בקפה. אז אנחנו אומרים, אפשר לאכול ביחד, אבל לא אוכלים מהכוסות שלו. לא, אם קונים ממנו משהו, טובלים את זה. אוקיי? ככה זה המנהג, אז הוא טובל משהו. עכשיו, ערב פסח קונים הרבה כלים חדשים, משתמשים לפסח. מה קורה אם כבר לא צריכים את זה לפסח, או צריך פסח, משהו באמצע השנה, מעבירים את זה לאמצע השנה. אז השיא השיאים של הטבילה, ויש גם ברכה, זה מצווה לטבול כלים, זה בערב פסח, ואומרים ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קדישנו אותה וציוונו על טבילת כלים. ולפעמים גם יכול להגיע מישהו ואומר, יש לי איזה כלי מחרסינה, החרסינה מצופה בזכוכית. האם אני צריך להטביל את זה או לא? יש מחלוקת, אז הוא אומר, אני אטביל בלי ברכה. ואז יש שם מישהו שמטביל כלי ממתכת, או מזכוכית. אז הוא אומר לו, אתה יכול להציע אותי לברכה? אז יכול להיות מישהו עושה ככה, ובעצם מישהו מברך את הברכה בשבילו. אוקיי? אז רואים פה את ההיבט של ההיררכיה. ההיררכיה ביהדות, בחרדיות, היא לא רק כלפי עדות, כלפי מעמדות, כלפי סטטוס, מי בעל תשובה, מי לא. זה גם כלפי חפצים. לכן זה לא בהכרח מגיע מסינה. זה מגיע ממסורת, זה מגיע מריחוק. זה כמו שמישהו, לא יודע מה, עובד באיזה עבודה נחותה, והוא מפחד להיות אדם נחות כמו שאר החברים שלו שם, והוא רוצה להיות אדם בוגר ושאפתן, אז הוא אומר, אני לא כמוהם. אז זה הדרך שלנו לשמור על בידול, וזה כבר מגיע חזרה אלפי שנים אחורה. אז זה המקווה, כשכל אחד יוכל לראות מה קורה, ואנחנו אחרי זה נלך לכיכר השבת מצד השני, כי אני לא רוצה מאומות פה במרכז המסחרי החרדי. מה שכאן פעם רואים, עוד פעם, קופת צדקה, כי הרבה אנשים מגיעים לפה, אז כבר אפשר לשים פה קופת צדקה, כי אדם פה לפעמים עומד בתור כמה דקות. מה זה מאומות? יש כאן מצלמה, שהם לא אוהבים פה? זהו, זה אפשר. לא רק, ואת מכנסיים, מכנסיים.
מכנסיים. מכנסיים. אני לא אוהב להגיד לכם מה לעשות, אבל למנוע מומות... לא, אמרת לבוא בלבוש. נכון. לא הבנו את המסר. זה יש גבול כמה אני יכול לעשות כפייה דתית. אבל כן... האמת שרציתי לשאול אותך, אבל לא עשיתי את זה. לא נורא, פעם אחרת. חוויה מיטבית באזור של למנוע עוינות, זה פשוט להגיע אפילו עם חצאית. אין ברירה. אני לדוגמה מגיע עם חולצה לבנה, אבל מכסה את הכיפה שלי. זה אני כבר לא מבין בזה. שירה, אמת לגבי ההיררכיה, המקווה. גם כהנים היו צריכים ללכת הרבה למקווה, גם נשים הולכות למקווה אצלנו פעם בחודש. זה מקווה כלים. בואי תסתכלי, כן, זה מקווה כלים. כל כלי חדש... וזה בשביל... בן אדם. לתורה, נכון? ללימוד תורה, נכון, לימוד תורה, לחגים, נכון. גם לנשים בשביל טהרה וגם לכלים. זה בדיוק הרעיון. אף אחד לא לוקח אנשים לפה. אני הראשון... רק רוצה אבל כן לענות לך, לגבי בן אדם לחברו. החברה החרדית לא באמת מאמינה בבן אדם לחברו יותר מהכל. אני לא חושבת שיכניסו אותי הביתה. כן, אבל את חושבת, מרחב ציבורי, מרחב פרטי, חרדים לא רואים את ההבדל הזה, כי המדינה לא מחנכת לנו לאזרחות. יותר מזה, למה הם צריכים להאמין? להגיד שיש הבדל זה דת אזרחית חילונית כבר, זה פילוסופיה חילונית. שיש הבדל מרחב פרטי, מרחב ציבורי. מבחינת אלוקים, הכל אותו מרחב. מרחב הוא שלו. אלא מה? יש סובלנות. גם החרדים יודעים שיש מה שנקרא לא להתגרות באומות ותיקון העולם ודרכי שלום. אבל כשפה מקום המדינה היו רגילים להוציא את החרדים רעים, ולפעמים מגיעים פה, הם מתנדבים מקיבוצים, לתת להם מכות בשבת, בניגוד לחוק, הם גם לא מקפידים על החוק, כי החוק עשה מהם צחוק עשרות שנים. אז אני לא שופט, אני יכול להבין את זה, אבל ברור שכן. אני בקורונה, אחת הסיבות שהקפדתי על מסכה זה לא בגלל הבריאות, זה בגלל החוק. אני חושב שהחוק עצמו לא כל כזה חכם. אני חושב שהוא גזים יותר מדי, אני חושב שאפשר לא להקפיד על מסכה שאדם נמצא לבד או בספורט, גם אם הוא הולך לאט, אבל כשהיה שוטר, השוטר משום מה החליט להגיד לי, ספורט זה רק עם מעלי ספורט ובגדי ספורט, לא רבתי איתו, הקפדתי. כי אני רוצה שיהיה דמוקרטיה, אם כל אחד יעשה מה שהוא רוצה, יש לנו סדום ועמורה. זה מאוד מפחיד אותי. בקיצור, רואים פה מקווה כלים, לא הרבה מדברים על זה משום מה, אני טוען שזה אלמנטרי, זה אומר כל כלי בבית חרדי שיוצר על ידי מישהו שאינו יהודי, אם הוא עשוי מזכוכית או מתכת, עבר הטבלה. זאת אומרת, זה משהו אני חושב שזה משהו הרבה מאוד מאוד חשוב ברמה הסמלית. זה להבין, אין שוויון בעולם. יש כלים טובים, יש כלים נחותים. אלוהים מסובב, משחק בעולם, הוא שולט בעולם, הוא מחליט מה שווה יותר, מה פחות, והחכמים הם הנציגים שלו, ואנחנו מקבלים את זה. אתה לא חושב, גרשון, שזה קשור לחוכמה יהודית שקשורה למניעת מגפות, לאיזושהי היגיינה? לא, האמת היא... שלא היה מים במקומות בתוך בתים, בכל מיני מקומות, וזה בעצם מחייב אנשים לשמור מאוד מאוד על היגיינה, מה שהציל מבחינה בריאותית את היהודים. קודם כל הגיוני שאת צודקת ואני לא יכול להתווכח עם זה, אני רק רוצה להגיד ככה, המקור הוא כבדי כמוך במובן מסוים, היה מלחמה, מלחמת מדיין, הרגנו את מדיין, ניצחנו אותם ולקחנו את הכלים והעברנו את הכלים המסוימים הללו באש. יכול להיות שאת צודקת פה. לא מתווכח עם זה, זו תובנה יפה שלא חשבתי עליה ואני מתכן לחשוב עליה ולבדוק אותה ולאמץ אותה, למדתי משהו חדש היום. לגבי חרסינה, היות שלא נהוג חרסינה, אז יש לי כאן סתירה. מצד שני זה לא ראיה, יכול להיות שרוב הכלים פעם לא היו מחרסינה. לגבי זכוכית... הטבילה היא רק במים? כן, רק במים, לא מקלחת, רק מים מיוחדים. זה לא מים קדושים או משהו? לא, לא קדושים. זה מים מי גשמים, או מים שנוגעים במי גשמים. או קרח שהופך להיות כעין מי גשמים ופשוט מטבילים, תראו מה היא עושה, שמה מסלסלה, מחוררת. אתה יכול להתקרב להראות שמה, במטבילה. המים נשאר אותו מים, לברוש את הכל... מנקים את זה או מחליפים את המים. מנקים את זה או מחליפים את המים. פה בירושלים כנראה משתמשים במי גשמים, במקומות שלא יורד הרבה גשם כמו באילת, יכול להיות שמשתמשים בקרח. ויש מחלוקת בפוסקים אם אפשר להשתמש בקרח. אבל את אומרת רעיון טוב, באמת, אני צריך לבדוק את זה. אם זה מים עומדים, לא בטוח. לא, אבל ברור שזה פחות מחלות. המנהג הוא... המנהג התחיל בנחל, בים, זה ודאי נקי. אז זהו, אז הנה אפילו ילדה קטן יהודים או אפילו חילונים, כי אנחנו אומרים שהגוי לא מצווה לטבול, רק היהודי מצווה, וזה לא שייך ליהודי עדיין. המצווה היא על האדם ולא על הכלי. כן, על האדם. לא על הכלי. לא על הכלי. קוראים לזה גברה וחפצה אצלנו, אני לא כך אוהב את ההבחנה הזו, אבל אני אשתמש בזה כי זה פשוט יותר. כי מבחינתי גם מצווה על הכלי זה בעצם מצווה על האדם עם הכלי. אז יש לי בעיה פילוסופית עם זה, אבל כן, קוראים לזה גברה וחפצה, גבר מול חפץ. המצווה היא על הכלי כשאדם משתמש בו, כלומר זה מצווה על האדם. אבל נניח מישהו משתמש חד פעמי בכלי של מישהו אחר, אם הוא גוי אין בעיה, לפי רוב הפוסקים,
ביהודי יש ויכוח האם זה מצווה על כל כלי בשימוש של יהודי, או רק על היהודי עצמו, והיהודי עצמו הוא זה שלא טבל, אבל לך מותר ליהנות מזה. אוקיי? זה סוג של איזשהו חוק עקיף, שלא ברור מתי הוא מחייב אותך. יש שיגידו שאחרי שימוש של 30 יום זה כמו שלך, ולכן אתה חייב להטביל את זה כבר. אבל באמת שאלה מאוד טובה. זה מדובר כאן בצלחות וכוסות? צלחות, כוסות, סירים, סכום. סירים? סירים. סיר גדול. סיר גדול, אז הולכים למקווה גדול. סיר גדול, הולכים למקווה גדול. וגם כפיות? גם כפית קטנה. כל דבר שמכינים מתוך, גם מקלף לתפוחי אדמה. יפה. מנקים אותו קודם כל, טוב, מנקים, כן, ויש מדבקה, יש דיון, האם צריכים להוריד את המדבקה או לא, כי יש הורים שהמדבקה זה חציצה. אתה הרי לא אוהב את המדבקה לכוס בבית, זה לא אלגנטי. אתה אחרי זה מגרד את זה, ואחרי זה שם במדיח, אז אומרים ככה, זה מפריע לך, זאת אומרת שזה לא כלי שלם עכשיו, אז זה חוצץ בין המים לכלי, אז הכלי לא טבול לגמרי, אז לכן צריך להוריד את המדבקה, ואם לא ראית את המדבקה, תבול שוב. זה דיון מפוסקים. אבל באמת אני חושב שזה נורא חשוב לדבר על הדברים האלה, ואנשים מפספסים, זה מהות בשביל להבין את החברה החרדית. תחנה הבאה שלנו תהיה כיכר השבת. נדון למה קוראים לזה כיכר השבת, ומה היה שם, נעשה את זה מהר. שלום אחיינים. שלום, שלום. שלום שרה, שלום ליבי. מוישה שמואל, אתה יכול להסביר לי מה זה מקווה? כלים? מה נשמע? מה זה מקווה? אתה יכול להוריד את המסכה, מה זה מקווה כלים? הוא מתבייש. אז הנה אישה מבוגרת שלא גרה פה באזור, היא מביאה ילקוט. מביאה ילקוט, והיא סוחבת כלים ומוציאה וחוזרת חזרה. בכל שכונה כמעט יש מקווה כלים, גם בשכונות דתיות. בשכונה שלי סוגרים את המקווה בלילה לאחרונה, כי יש ליד המקווה כלים מקווה נשים, ואומרים שזה לא צנוע לנשים, לא מרגיש פרטיות. אם אישה נכנסת למקווה, יוצאת במקווה, יודעים שעכשיו היא הולכת לקיים יחסים, כי זה ליל הטבילה שלה. אז זה לא נעים, זה פגיעה הפרטיות. אז לכן סוגרים את המקווה מוקדם. אבל פה המקווה פתוח כל הזמן. שזה לפי דעתי יתרון של האזור. בשכונה שלי, מקווה אחד סגור ב-40 דקות כבר לפני השקיעה, כדי שיהיה פרטיות לנשים. דבר שפעם לא היה אכפת, לא היה אכפת, התקדמנו. פעם זה לא היה מפריע, אנחנו מתחשבים. זה רק לכלים חדשים, המקווה? כלים חדשים או כלים שנרכשו ממישהו, ממישהו שהוא לא יהודי. נרכשו או ניתנו. כן, אותו דבר. ברכישה ביהדות זה כל בעלות חדשה. אבל לא ייצאו אותם בארץ. נכון, נכון. Thank you very much. If the dish was created, אם הכלי נוצר בישראל על ידי יהודי, לא צריך. היא צודקת. כן, היא צודקת. אמרתי את זה מקודם, אבל הדגישה את זה עכשיו גם. מותר להציץ? כן, בטח, תציץ. כולכם תציצו, שאלו שאלות. לא רק בארץ, עם יהודי. יהודי עשה את זה גם בחול. נכון, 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 נכון. נכון. אין זה שייך ליהודי, אבל... והוא לא טבל? אז צריך, צריך, כי זה לא טבל. מה, עולם חדש. זה לא אף אחד לא מכיר. זה כאילו, זה לא חדש, וזה מה זה חדש? בדיוק, כי לא מדברים על זה. צא להראות. אני מגיע כיליד החברה החרדית, ואני רואה את עצמי עדיין כיהודי שורשי, קראו לי חרדי או לא חרדי, זה לא מעסיק אותי. אני אומר, חשוב לי שתבינו שזה מערכת של עולם. זה לא רק הטרדות מיניות, זה לא רק לימוד תורה, זה לא רק זריקת אבנים, זה לא רק התנדבות. זה לא רק סקופים. בדיוק, זה גם דברים אלמנטריים שקורים פעם בשנה או פעמיים בשנה, אף אחד לא מדבר עליהם, אבל זה תקוע עמוק בראש. רגע, אבל זה פתוח כל השנה, לא רק בפסח. זה פתוח כל השנה, אבל אנשים קונים כלים פעם פעמיים בשנה. אוקיי, מה עוד אפשר להגיד? אני לפעמים עשיתי סרטונים, אגב, שלי טובל כלים עצמי, עם ברכה והכל. חלק נורא משמעותי זה הברכה. נכון, נכון. ועוד דבר זה גם אני מגלה שגם במשפחה שלי, גם אצל קרובים שלי, חברים שלי, כבר השתנה השיח מאמת ודאית. זו התפיסה שלי, ההבנה שלי, הבחירה שלי. לא טוב לך, תסתדר לבד. זאת אומרת, העולם כולו עבר פה שינוי, כי זה גם מונע קונפליקטים, זה הרבה יותר נחמד. עכשיו, זה לא אומר שבמצב קיצוני הוא לא יעשה משהו קיצוני. פשוט עד שלא מגיעים למצב הקיצוני הזה, שזה קורה רק במצבים קיצוניים, הוא פשוט לא רואה עניין להיות קיצוני, הוא נחמד. הוא אומר, זה האג'נדה שלי, אין בו להתווכח, ועכשיו גם נוצר מזה מצבים נחמדים. יש לי איזה חבר שהבן שלו יצא בשאלה. פעם הוא היה אמור לשנוא אותו ולבכות ולהצטער. היום הוא אומר, אני מבין אותו, אני לא מבין אותו לגמרי, אבל הוא עבר כנראה משהו לא טוב.
מישהו לא היה נחמד אליו, הוא תפס את העולם אחרת מאיתנו, אז מי אני שאני אשפוט? תפקידי להיות אליו הכי נחמד שאני יכול ונקווה לטוב. זה מהפכה. ולכן אני גם אומר בהקשר הזה, בדיוק, בהקשר הזה שהיציאה בשאלה, רוב הנושרים כיום, כשהמשפחה מנתקת את המגע, זה לא כי מישהו החליט לשבת עליהם שבעה, או החליטו להחרים אותם. בדרך כלל רוב המשפחות לא מחרימים, הפוך, קונים אותם בכסף, נותנים להם טיסות לחול, נותנים להם חדר משלהם, שדרוג בכל צורה שהיא בבית של הסבתא, לא משנה מה, מתנות, ממתקים, שעיקר שיהיה חלק המשפחה בכל אופן. פשוט זה נודניקים שלא יכולים פשוט בליל שבת להפסיק להדיח את האחים שלהם לדברי כפירה. והורה שיש לו 18 ילדים או 6 ילדים לא אמור לאפשר שמישהו יגיד דברי בלע על ההורים שלו, על הסבא שלו, על משה רבנו, לא משנה על מי, על הדת. אתה רוצה לא להאמין? סבבה. אתה רוצה לפעמים לשאול שאלות של כפירה בצד עם האחים הגדולים? סבבה. מול האחים הקטנים שאין להם בחירה עדיין, זה לא סבבה. וזה צריכים לדעת, זה ההבדל הגדול. רוב הנושרים הם נודניקים שרואים אותם גם בסרטונים, הם פשוט לא רגועים, ואני לא מאשים אותם, לא יודע מה הם עברו. אבל הרבה יוצאים... למה אתה קורא להם נודניקים? כי הם אנשים לא רגועים, שכל הזמן שואלים שאלות, אני קורא להם בעלי, יוצאים, לא בעלי שאלה, אלא בעלי שאלה, כי הם שואלים שאלות כל הזמן, והם לא עושים את ההבחנה איפה זה המקום המתאים, איפה לא. האם, מבינה? אולי אין להם את היכולת להבחין. לא מאשים, אני אומר, אבל הם מקרי קיצון שמקבלים יחס של מקרי קיצון, אבל זה לא רוב היוצאים. רוב מי שאני מכיר, יש לי חבר שלא מזמן, הוא יצא בשאלה, קיבל יחס טוב, וחזר בתשובה. עכשיו כולם שוכחים, מכיר כמה אנשים כאלה? אף אחד לא יחיק אותם, רק הרוויחו מהיציאה בשאלה. אני גם אומר, אם אני רק יצא בשאלה, אני רק ארוויח מכך. יש לי חבר שיהיה מצאת בשאלה, מינו אותו לראש כולל. עברנו כעת בכיכר השבוס. מה זה כיכר השבוס? כיכר השבת זה אומר שכאן היה כאן בעצם מבנה איסוף חלב של תנובה, בצד שמאל נראה לי. ככה אני חושב. זה היה ציר מרכזי פה עד 67. ופה חילונים עושים פה בשבת, וזה מפריע לחרדים, כי זה שכונה חרדית. מפגינים שייסעו בדרכים עוקפות. החילונים לא נכנעים, ומביאים לפה אנשי קיבוצניקים שיבואו להפגין, בהמשך הם מביאים גם עלות ושוברים ידיים ורגליים פה לחרדים. אז החרדים גם מקצינים את המומות, ואחרי עשרות שנים בסוף סוגרים פה את הכביש. לכביש הזה, לכיכר הזו, בעצם זה רחבה של כביש, קוראים כיכר השבת, לא כיכר מלכי ישראל, שזה נראה לשם המקורי. למה? כי החברה החרדית הבינה שאם נמתג את זה ככיכר השבוס, זה לא משהו שלנו, זה משהו של אלוקים. זה השבת מנצחת, זה לא אנחנו. הדבר הזה מסביר מדוע מלא פעמים כשחרדים מפגינים, מפגינים בכיכר השבת. למה לא מפגינים פה ברחוב יפו ופוקקים את הכביש, כמו שהפלג עושה ברחוב יפו שדרות הרצל? כי כאן השבת ניצחה, למקום הזה יש קריזמה. נכון שזה פוגע לנו בהתניידות, פוגע לנו בשכונה, אבל כאן ניצחנו. וזה אומר שסבא שלי כביכול הפגין פה וניצח, הדוד שלי הפגין פה וניצח. השבת ניצחה פה, אז גם אנחנו יכולים להפגין פה. ויש כאן, זה לא טיפשות, זה פשוט שזה ערך סמלי. זה כמו להפגין בכיכר המדינה, זה כמו להפגין בכיכר רבין, זה כמו להפגין בכיכר ציון. לכל אחד יש את הכיכר שלו, וזה לא טיפשות. השנים רבות היה מאבקי שבת, ועד היום פה ושם יש מאבקי שבת. בדרך כלל היום מבינים שאפשר להגיע לפשרות, ולכן אין הרבה הפגנות. אבל המיתוג הוא חשוב, ולא סתם ראינו גם שיש, אמרתי לכם שאנשי הפלג קוראים לכיכר שתחת גשר המיתרים, כיכר התורה. אז מה רואים פה? רואים פה הרבה חנויות, אבל איזה סגנון חנויות? חנויות של כלי כסף, למה? כי מי שמתחתן צריך להעניק לכלה שלו כלי כסף, או מי שרוצה לשמח את אשתו, צריך להעניק לה כלי כסף. מי שבכל חג צריכים להעניק מתנה לאישה, בחג של רגלים, שלושת רגלים, יש מצווה כזו, אז קונים כלי כסף. זאת אומרת, כלי כסף זה לא רק נהנתנות, זה מצווה. היה מוצרים לבית, יש אוכל. אוכל זה זול, אוכל זה לכבוד שבת, אוכל זה לכבוד אירועים, אוכל זה עם האישה בהיריון היפה, לא יכולה להכין אוכל, הבעל לא יודע לבשל, אז הוא קונה לה אוכל מוכן. חנויות נעליים, צריך נעליים לשבת, נעליים לחתונות. צריך נעליים לבית ספר, זה כמו כל אחד, אבל לא משנה, לעבודה, אבל ראינו, אין פה הרבה חנויות בילוי. החנויות פה בעיקר זה חנויות צרכים דתיים ושל יומיומיים. כי אנחנו עדיין חברה של שרידות, חברה של עוני, חברה שחלק גדול ממנה לא עובד. אוקיי, גם אם הרבה נשים עובדות והרבה גברים עובדים, אני לא יודע כמה מהם בחופשת לידה במצב נתון. אני לא יודע כמה מהם נמצאים כבר בגיל זקנה במצב נתון. ולכן החנויות נראות בהתאם. אז כאן בגדי נשים,
בגדי נשים אין כמובן, אין בובות דוגמניות, איך קוראים לזה? בובות ראווה? בובות ראווה קוראים לזה? אין בובות ראווה. זה יהיה פשוט, צנוע. מה זה, איך קוראים לפסלים האלה? לא, אני מנסה להיזכר. לא זוכר בעצמי איך קוראים לפסלים האלה. לא יודע, כאילו, זה בובות, פסלים, מבחינתנו זה פסל, אסור לנו לעשות כזה דבר. גם אצל האסלאם זה פסל. ועוד פעם חנות של בגדי נשים, עוד פעם, בלי שום בובות ראווה, כלי כסף, אחרי זה כלי כסף שם, אחרי זה חנות של אבזמים, חנות של בגדים, בעיקר בגדי נשים, כי עוד פעם, התרבות המערבית הגיעה גם אלינו, ונשים מחליפות הרבה לבוש. אבל יש גם בגדים לבחורי ישיבות, חנות כובעים, אם היה לנו זמן היינו הולכים, חנויות ספרים. אין מחשב, אז קונים הרבה ספרים, הרבה קומיקס. מה עוד? אין אינטרנט, אז מי שרוצה לנסוע לחול צריך סוכנות נסיעות, כי אין לו אינטרנט. קומיקס חרדי? כן, יש לנו באמת? גיור של התרבות, יש לנו, אין לנו טינטין, אבל יש לנו, לא יודע מה, שימי ויאנקי שהולכים להציל יהודים בשואה, או שהולכים לחסר חסידית בזמן הבעל השם טוב, ואחר כך וכדומה. בטח שיש, זה גם מאוד חמוד, חלק שנון. אני יותר אוהב סיפורים מסורתיים, כי אני אומר, אני ככה גם לומד היסטוריה יהודית ולומד הלכה, ולא סיפורים שאחד שהוא בעל תשובה, איש שב"כ ומציל מפיגוע, שאני לא רואה מה הקשר של זה לחברה החרדית. שאלות, ואחרי זה נעשה סיכום. מאה שערים, זה פה? מאה שערים, צד ימין. צד ימין? כן. צד שמאל, גאולה. ישר, בוחרים. גיבורים בעצם, גיבורים שלנו, של חברה חילונית, הם בעצם הגיבורים שלנו זה הרבנים. הרבנים, הנביאים, הם הגיבורים שלנו. יש, אנחנו מאמינים שבמלחמה מי שהולך להילחם זה הצדיקים, לא החוטאים. אז יכול שיקרה מצב שהיה פעם, אצלנו קוראים לזה המשכילים. המשכילים זה אומר היהודים המודרניים של פעם, שאחרי זה רובם הפכו חילונים. עשו הצגה פעם שהרבנים עושים מלחמה עם הגויים, והרבנים, כל אחד יש לו היתר ללכת למלחמה, כי הוא התחתן פתאום, בנה כרם, בנה בית, לא חילל, כזו, לא חילל את הכרם, לא הוליד ילדים, אז הוא לא יכול להילחם. יש לו פחד, בסוף מגיע איזה קשיש אחד, והוא אומר, הוא חזק, הוא לא מפחד, הוא אמיץ, הוא כבר חנך את הכרם, חנך את הכרם שלו, חנך את הבית שלו, הכל לא כמו שצריך. המשכילים גמרו את ההצגה, אז כאילו, איך זה אבסורדי, חוקי התורה, איך נוכל לנצח. ובא איזה רב ואמר, מה פתאום? אלוקים היה עוזר לנו, הרב הזה היה מנצח את כולם. אתה בעד הפרדה בין שכונות חרדיות לשכונות חילוניות? כן ולא. כן ולא. מצד אחד, לא גיבשתי מספיק עמדה. מצד אחד, אני מאמין שטוב שנהיה עדיין עם אחד משותף. מצד שני, אני מאמין ככל שחרדים חיים חילונים, הם מחמירים יותר כדי להיבדל מהחילונים. כלומר, הדרך הטבעית שלנו לחיות בצורה טובה יותר היא בלי חילונים ליד. זה כואב, אבל זה נכון. פשוט כל עוד שיש איזה חילונים, מפחדים. אם אין חילונים, אז יש יותר רוגע. אני רוצה, דיברת את זה בצורה ככה משמחת, והאנשים שפגשנו, ככה בספונטניות. רציתי לשאול אם אתה מרגיש שהממסד הדתי משרת את הציבור שלו, אם מותר לשאול את השאלה הזאת, או שהוא עושה לו נזק. בעקבות גם בעקבות הסיור, גם בעקבות מחשבות שיש לי, ללא קשר לסיור. אני חושב שהממסד הדתי בגדול משרת. זה ברור שיש חצרות שדואגות לעצמן ויש עסקנים שגוזרים קופון. אבל מה המטרה של החרדי? זה שצרכים דתיים שלא יכובדו, זה שלא יגייסו אותו לצבא בכוח, ושלא יעבירו לו בתכני הלימוד תכנים כפרניים שאומרים שלא יודע, העולם נברא לפני 4.5 מיליארד שנה, אוקיי? 60 מיליון שנה זה דיברתי עם עמית. 4.5 מיליארד שנה. זה לא אוהבים את זה. וזה, הסיסטם עושה את העבודה. מצד שני, הוא סיסטם שלא מספיק התמדרן. לא היה שום מודעות בגיל שלי בבתי ספר לעזרה לילדים. כל ילד שהיה לו קושי, זה היה מרדן שצריך עונש. בישיבה קטנה גם, בישיבה גדולה גם. עד כך שלפעמים אני חושב שחלק מהרבנים שלי היו רשעים. אבל רשעים יש בכל מקום. אצלנו רבנים זה לא רק מילה לרב, זה מילה לתפקיד. רב זה אדון. אז רב בבית ספר הוא גם מכונה רב, רב בתלמוד תורה הוא גם רב, רב בארגון הוא גם רב, רב זה אדון, רב זה לא בהכרח גדול בתורה וקרוב לאלוהים, רב זה טייטל, כמו רב אלוף, רב אלוף עדיין יכול לאנוס, נכון? לא היה כזה בקום המדינה, אולי משה דיין, אבל לא, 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 לא הוכח עדיין. אני אומר, אבל רב אלוף יכול להיות עבריין, לא חייב להיות קרוב לאלוהים, רב זה טייטל של כבוד, זה כמו להגיד סר. אני חושב שהסיסטם משרת, חד וחלק, יכול לשרת יותר טוב, כמו הרבה סיסטמים.
יש הרי ויכוח עכשיו על זה שה... על, על, על הקפיטליזם, על הניאו-ליברליזם במדינה, שבעצם המפלגות הפסיקו להיות מפלגות כל בו ולא דואגות לדיור בזול למצביעים שלהם. החברה החרדית כן דואגת לדיור בזול. יש מעלות וחסרונות. דיברנו על שלום, אז מה או. לגבי החרדים, מעורבות, הפלסטינים? מעורבות החרדית לשלום היא בעייתית, וראיינתי על זה בשעתו בן אדם אחד לתוכנית, ושווה לראות. בעצם החברה החרדית נמנעת מלהיות במגע עם הזרים, מפחדים מהזר, כי במשך דורי דורות הזרים, הגויים, הרגו בנו. מפחדים. זה פחד טבעי. מצד שני, מאמינים שצריכים להסתדר. הבעיה היא שהמעורבות פה בשלום לא כל כך קדמה שלום, היא קדמה גם הרבה אלימות. הסכמי אוסלו נעשו בצורה מסוימת שהביאו עוד אלימות, כי היה תמריץ לחמאס, לארגוני הסירוב, ליצור אלימות כדי לקבל יוקרה, כדי לגזור קופון, כי המדינה עכשיו כביכול יוצרת הסכם עם הפלסטינים, הפלסטינים נכנעים להם. מצד שני גם הם לא רוצים להתאפס כבוגדים. החרדים בסופו של דבר שייכים למחנה הימין, על אף שרובם לא ציונים, אוהבי ארץ ישראל, אבל לא מאמינים באג'נדה הציונית של פתרון שאלת היהודים, הם עדיין הולכים למחנה הציוני החזק יותר, כי זה כביכול איפה שהרגע של העם נמצא. החרדים לא רוצים לשבור את זה, אוקיי, יפרו חוקי קורונה, יעשו הפגנות שבת, לא יכבדו נשים במרחב ציבורי, אבל פגיעה במה שחשוב לחילונים באמת, שזה הלאומיות, צבא וכדומה, לא, מדינה לא פוגעים. כי עדיין אנחנו חלק מאותו עם, או אותו דת לפחות. אז זה לגבי מעורבות. עכשיו, ביום הם לא עושים את זה, כי מאוד קל לתייג מישהו כבוגד. דווקא אני מנסה להגן איזשהו מפגש כזה, אבל זה הרבה יותר קשה ממה שרציתי. וגם לגייס מוסלמים במדינה זה קשה. מאוד מאוד קשה, ו... אפשר להגיד שברוב מי שהגיע לסיורים שלי זה היו או תיירים או ישראלים כמוכם. ערבים בקושי חמישה הגיעו, וזה מאוד כואב לי, כי אני אומר לעצמי, אם רק יהיה לי יכולת להגיע למגזר ערבי, אני אוכל לעשות פה איזה 30 סיורים בשנה. אתה מוזמן וכל חבר'ה מוזמנים, מתי שתרצו, תרימו טלפון, בכיף, אני אזמין אתכם לאקדמיה. יפה. לבית שלי, יש לבית גדול, ויש שם מרכז של ערבים ויהודים וזה, אתם תרגישו מאוד מצוין. אין בעיה, רק צריכים לעשות פה עוד שאלות, ואז סיכום קצר, כי הזמן נגדנו. פירוש המילה אורתודוקסי. הדרך הישרה, אורתו, רייט. אורתודוקסי הדרך. האם זה מדובר יהודים ונוצרים? היהודים משתמשים באורתודוקסי רק לפני 300 שנה, 200 שנה בערך. זה 150 שנה אולי אפילו. אורתודוקסיה. אצל הפרופסלאבים זה קודם. זו מילה לטינית. אין בעיה. לאן את צריכה רכבת? לא, לאיפה שיצאנו ממנו. רגלית? כן. איפה שהיינו. רגלית? תלכי ישר וימינה על המסילה. רגע, רגע. איפה שנפגשנו? מסילת רכבת היא פה ישר. פשוט ישר ישר. או פה ישר. עדיף תלכי פה ישר. לשכת הגיוס, נכון? כן, לשכת הגיוס. כן. אז בואו ניקח ממונית וגמר, אני, הרכב שלי הוא שם, אתם... למה, כמה דקות? רכב של כולם? רבע שעה הליכה. מונית, נלך. נלך ברגל. בואו נצעד מהר. שנייה, בואו נעשה סיכום אז ונגמור עניין? כן, אני חייב... אוקיי, אז לסיכום, דיברנו על החברה החרדית מנקודת מבט של החרדי. נקודת מבט אינטרסנטית ורוחנית. מה האינטרסים הרוחניים, מה האינטרסים הגשמיים? לא הכל זה שנאה, לא הכל זה רצון להיות צקפני, זה עניין של נוחות. נוחות דתית זה גם נוחות, להיות, לחיות בצפיפות, קרוב לבית של ההורים, או קרוב לבית של הרבי, או קרוב לבית של החצר החסידית, או של הבית כנסת, זה נוחות, זה כמו לחיות במרכז העיר. כשאוטומטית החברה היא קצת ענייה, כי היא פחות מפותחת, פחות מפחדת במערב, אז כן, חוסכים כסף, חיים בדלות, הרבה צדקה, כל מקום קופת צדקה, מחלקים צדקה הרבה, צורכים דברים בזול, ראינו את העמדת שתייה שהייתה מאוד זולה. אפילו חנות קפה הייתה מאוד זולה במושגים חילוניים. חברה שבאמת חיה בצורה אפילו כמעט סוציאליסטית בהרבה דברים. דיברנו על התנגדות הצבא, על ציונות לא דיברנו, אז נגיד עכשיו בקצרה, חברה החרדית לא מכירה בשאלה הציונית שהפתרון הציוני הוא הפתרון לבעיה היהודית. לא, אלוהים הוא הפתרון. אלוהים הוא הפתרון, לא הקמת מדינה. פה, הנה היא קצת קר לה, אז היא הולכת לצד. מה זה? חבל על הזמן, חבל על הזמן. גם הזמן שלו יקר, בואו נצלם. קר לה, קר לה. כן, היא יכולה לצלם אותנו. נוריד את המצלמה, בואו לא, כולנו מחוסנים פה. נכון. תביא את זה לאופיר ותיכנסי,
תצטרפי איתנו. פחות חשוב לה, פחות חשוב לה. לא אכפת לי, אבל היא לא יכולה, זה לא מעניין אותה. אין פוקוס אולי, יש בעיה? בטוח, תמיד המילה של... תבוא לבקר אתה ואשתך לעתיד. לא, גוגל מאפס יותר טוב. כן, בהצלחה. תבואו, תמוזמנים, בסדר? תודה רבה. יאללה, ביי ביי, כל טוב. לסיכום, דיברנו על מגוון נושאים. התחלנו בלשכת גיוס, שדיברנו על ההפגנות הפלג שחזקות מאוד, חזקות מאוד בכותרות, כי יש הרבה הפגנות של הפלג נגד גיוס או נגד אלימות משל המשטרה הצבאית לטענתם. דיברנו, הטענות על הגיוס שדיברנו בקצרה זה כי הם טוענים שמפעילים מיסיון לגייס אותם בניגוד להסכמים שהיה עד עכשיו עם הצבא. דיברנו על ציונות, שיש התנגדות למיזם הציוני, ומצד שני יש הכרה וכבוד למדינה ואפילו חיבה למדינה. דיברנו על הכיבוש, שהחברה החרדית מתנגדת להתגרות באומות, אבל מצד שני רוצה לגור בזול, ומצד שלישי רוצה להיות חלק מהעם בישראל, ולכן היא לא נגד הכיבוש. דיברנו על היררכיה, טבילת כלים, הבדל בין מגזרים, מאבקים שונים בין גזענות, שאפשר להיאבק מול גזענות גם לא דרך בית משפט, גם דרך הקמת אלטרנטיבה של מוסד ספרדי, אבל הגמוניה אשכנזית. דיברנו על אמנות בחברה החרדית, שמי שמביא את האמנות לחברה החרדית זה אנשים מבחוץ, זה אומר בעלי תשובה, אנשים מהחברה החילונית, או אנשים חרדים תוצרת חוץ. דיברנו על הרחוב החרדי, איך שהוא נראה, שזה בעצם לשימוש הדת או לשימוש צורכי היום-יום, לא כל כך לבילוי. אין הרבה בתי קפה. דיברנו על אופנה שונה, בחלונות ראווה של החנויות אין בובות לראווה עם בגדים, כי זה לא צנוע. דיברנו על אינטרסים של הדת ולמה אנחנו גרים קרוב בצפוף, גרים קרוב להורים, גרים קרוב ליד למוסד של החסידות, לכן גרים פה צפוף. דיברנו אפילו על למה מרפסות יוצאות החוצה, לא מרפסת מעל מרפסת, אלא מרפסת בצד של מרפסת, כדי שיהיה מרפסת סוכה. דיברנו על האסתטיקה של הרחוב. אסתטיקה היא לא דבר חשוב, כי המטרה שלנו היא לחיות בעולם הבא ולא העולם הזה. המטרה שלנו היא הדת ולא הנהנתנות. אנחנו מעדיפים מה שזול ולא מה שיפה, רק יופי הוא בשביל הדת. אז זהו, אז לסיכום, החברה החרדית, כולנו בני אדם, כולנו רוצים לחיות חיים טובים. יש מחיר לסגנון חיים הזה, יש גם רצונות לחיים האלו. לפעמים יש התנגשויות, אבל ביום יום יש שלווה. אפילו אני חששתי שיפגעו בנו בגלל המצלמה, ובסוף כולם יראו לנו פנים. תודה רבה.